אני מבקש לפתוח את יום העיון בנושא, את הסדנה בעצם, שעוסקת בזכויות יוצרים, חומרים פתוחים ושליפתם, שהנחה פרופסור עמנואל גרינגרד מצוות מיטל. אבל לפני כן אני רוצה להגיד כמה מילים על מכלול הנושאים שמיטל עוסקת בהם בתחום שנושק לזכויות יוצרים והשימוש בחומרים פתוחים. אני אתחיל במילה על רשימת, אני מקווה שקיבלתם, יש לנו לא מעט ימי עיון ומפגשים ואתם מוזמנים להשתתף במפגשים הבאים שלנו, אבל נושא זכויות יוצרים הוא נושא, כמו שאמרתם, הוא נושא חם מאוד, הוא נושא שהיום נמצא על הפרק, בעיקר בתקופה של השנתיים האחרונות, בתקופת הקורונה, ובעצם ברגע שעברנו ללמידה המקוונת, אנחנו זקוקים ליותר ויותר חומרים ותכנים כדי להעשיר את הלמידה. הנושא הוא איכשהו צריך לאזן בין השימוש ההוגן בתכנים פתוחים, לשמש לאזן בין הזכויות של המרצים, ובסופו של דבר גם להציע איזשהו להעשיר את הלמידה. אנחנו במיטל עוסקים בתחום הזה במספר מישורים שאני אזכיר אותם כרגע, אנחנו לא ניכנס לעומק ואולי מנואל חלק מהדברים יזכיר. אז אנחנו הוצאנו איזושהי אמנה או איזשהו מסמך הסכמה משותף בין מוסדי לפני חודשיים בשיתוף עם השכלה נגישה. אני לא יודע כמה מכם מכירים את הנושא, והרעיון הוא בעצם לאפשר למוסדות לאמץ את האמנה הזאת, לשלב אותה או לאמץ אותה בצורה זו או אחרת, לשלב אותה עם איזושהי הסכמה נוספת של שפיתחנו ביחד עם השכלה נגישה לפני מספר שנים, ולאפשר למוסדות להשתמש בתכנים האלה בצורה יותר אינטנסיבית, יותר אינטנסיבית שמותאמת לחוק, ואיזושהי הסכמה משותפת בינינו. אני חושב שעמנואל יזכיר את זה במילה, ואם לא אז אנחנו נשמח לשתף אתכם באמנה הזאת, ואנחנו היינו רוצים שהמוסדות יאמצו אותה בצורה זו או אחרת, כך שבאמת ישתמשו בתכנים האלה בצורה יותר אינטנסיבית. מה שקורה היום, שחלק גדול המוסדות מעדיפים, בגלל הזכויות יוצרים ובגלל המורכבות של הנושא, מעדיפים לא לשלב חומרים פתוחים, והדבר יוצר פה איזשהו בעצם מה שנקרא אפקט מצנן, של שבעצם גורם למוסדות לא להשתמש בחומרים שבאופן חוקי היו יכולים להשתמש בהם. זה נקודה אחת. ונושא נוסף שאנחנו מתעסקים בו בימים האחרונים זה נושא של, שוב, גיבוש של אמנה משותפת בין מוסדית בנושא פלגיאריזם. הוא לא בדיוק קשור לנושא הזה, אבל הוא גם קשור להעתקות ואולי קצת לזכויות של הסטודנטים מול, על התכנים שלהם. וכאן גם אנחנו רוצים לגבש איזושהי אמנה משותפת שתהיה מקובלת על המוסדות ותאפשר סביב המערכת של אוריג'ינליטי לעשות איזושהי אינטראקציה בין המוסדות ולהראות איפה היו העתקות ואיפה לא היו העתקות. שוב, זה עוד נושא שאנחנו רוצים ברמה הבין מוסדית לתת לו איזושהי מעטפת ואיזשהו דיון סביב הסוגיות האלו. אז הזכרנו זכויות יוצרים והזכרנו את הנושא של פלגיאריזם והאמנה שסביב זה. אלה דברים שאנחנו מקדמים בימים הקרובים, בתקופה הקרובה, ואני רוצה את השיתוף פעולה שלכם. הזכרתי את רשימת הימי עיון והמפגשים של מיטל, הכל מופיע באתר, אנחנו נשמח שגם תפיצו את זה פנים על המוסד וגם תצטרפו לימים האלו, למפגשים האלו. ועכשיו אני מעביר את השרביט לעמנואל, שיעביר את היום עיון הזה, אז עמנואל, בבקשה. האם אתם רואים את השקף הראשון? זכויות יוצרים, חומרים פתוחים ושליפתם. אוקיי, הצורך, כפי שאלי כבר אמר, הוא שחוקים, שאלות והנחיות שונות של זכויות יוצרים קיימים כבר מזמן. שנים על שנים. וכשנדבר קצת על ההיסטוריה, תראו כמה דבר הזה קדמון למעשה. אבל התרחבות לאחרונה של ההוראה המקוונת הביאה לכך שיש גידול ניכר במספר הקורסים המקוונים. יתר על זה גידול גדול מאוד של קורסים ואתרים פומביים, ואני מתכוון בעיקר לכל המוקים הרבים שיש היום, שהם לא קשורים במוסד מסוים אוניברסיטה, אלא לכל הקהל הרחב ולכמה מאות אלפי או מיליוני צופים. כל האתרים האלה עושים שימוש רב מאוד בחומרי טקסט ומידיה בקורסים, ובמידיה אני מתכוון היום להכל, לתמונות, לסרטים, לגרפים, לטקסטים, לתוכנות, כל מה שאתם רוצים לדעתכם.
לכן חובה להבין מה מותר לכלול, מה אסור לכלול, ואיך לוודא את זה. זה מהצד שלנו כמשתמשים. מהצד שלנו כיוצרים, אנחנו רוצים להבין איך אנחנו יכולים להגן על חומרים מקוריים שאנחנו יוצרים אותם. אז כבר יש לי פה הסבר קטן על התמונה שאתם רואים אותה כאן, ומתחת התמונה מופיע בכחול, המטה הסבר מה זה. התמונה הזאת מוקרנת בזכות העובדה שמצוין שם הבעלים, יש פה אינדיקציה שאסור להשתמש למטרות מסחריות, יש פה אינדיקציה שאסור לשנות בשינויים, וכל זה מופיע פה למטה, תחת המילים CC, BY, NC, ND, שזה קוד סתרים שאנחנו בעוד רבע שעה, 20 דקות, נגיע אליו, והוא אחד הנושאים העיקריים של ההרצאה הזאת. לכן מטרת הסדנה היא להבהיר מכלול נושאים בזכויות יוצרים בהוראה, ומהי הדרך הנכונה. וכן להציג רשימה די גדולה של חומרים נאותים, ולתרגל איך משיגים אותם. כשאני אומר די נאותה, אני מתכוון כמובן איזה פסיק מהחומרים שיש באינטרנט, אבל זה החומרים שאנחנו רואים אותם בתור העיקריים. עכשיו, בניגוד למקובל, המצגת הזאת היא לא מצגת כפי שמלמדים אותנו לעשות, שאסור שיהיה יותר מאשר שש שורות בכל שקף. הכוונה שהמצגת הזאת, שכך תוכלו להוריד אותה, תשמש לכם כספרון לעתיד, עם הרבה אינפורמציות ופרטים בפנים. לפיכך, השקפים האלה הם עמוסים בטקסט. אני לא משפטן, ולכן מצגת זאת לא משקפת, לא מהווה שום תחליף להנחיות משפטיות שהמוסדות המשפטיים של המוסדות שלכם יכולים להגיד, אבל היא מקובלת מאוד באותו השוואה למצגות אחרות שראיתי באוניברסיטאות שונות, בעיקר בחוץ לארץ, ולהדריך איך להשתמש בצורה נכונה. אוקיי, לכן תחום הדיון שלנו הוא שיהיה רחב מאוד. חומרי ההוראה המקוונים קיימים היום בהמון צורות שונות, אם כי מרביתם כמובן בטקסט ומדיה. עכשיו, במצגת הזאת מרבית ההתייחסויות והדוגמאות והתמונות תהיינה לתמונות וסמלים, אבל ההגדרות והנועלים שאני אבהיר אותם נכונים ברמבית המקרים גם לטקסטים, לסרטים ולמוזיקה, ונדבר גם על סרטים ומוזיקה. ולכן נשאלת השאלה הראשונה, מה הם זכויות יוצרים? זכויות יוצרים זה אחד מאלמנטים שחוסים תחת מטריה מאוד מאוד רחבה, או מטריות רחבות, כפי שאתם רואים בתמונה, של זכויות קניין רוחני. זה כולל בין היתר נושאים כמו סימנים מסחריים, פטנטים, סודות מסחריים, מדגמים, זכויות, מבצעים, משדרים וכדומה. כל ארץ וארץ בעולם יש לה חוקי זכויות יוצרים. החוק הישראלי הוא חוק שקוראים לו חוק זכויות היוצרים הישראלי, תשס"ח-2007, ואתם יכולים למצוא אותו בקישור שכתבתי פה למטה, ומאמר די מפורט על כל הנושא של זכויות יוצרים נמצא גם בוויקיפדיה העברית, בקישור שגם הוא נמצא פה למטה. אם אני עוד פעם מתייחס למטה דאטה, או ההסבר לתמונה הזאת, התמונה נמצאת ברשות הציבור, היא חופשית לכל שימוש, זו תמונה שאפשר להעתיק אותה, להוות איתה, לעשות את הכל מה שרוצים, ואני מסביר כמובן אחר כך איך אנחנו מזהים מידיה מסוג כזה ומידיה שיש עליו הגבלות. אז מה עם הזכויות בזכויות יוצרים? בגדול, הזכות לפרסם ולהעתיק את היצירה בדרכים שונות. כלומר, לבעל הזכויות יש לו זכויות כלכליות. פרנסתו תלויה בכך. הפרסום שלו תלוי בכך. ולכן בעל הזכויות רשאי לפרסם את יצירתו, להעתיק אותה, להפיץ אותה, ולשנות אותה ליצירה אחרת שנגזרת מהיצירה המקורית. כל הפעילויות האלה נובעות מכך שחובה להכיר בזכות הקניין הרוחני של בעל היצירה, וזאת כמובן זכות מוסרית. ולכן ליוצר יש שתי זכויות, יש זכויות כלכליות ויש זכויות מוסריות להרגיש להיות בעל היצירה. כיוון שיצירה יוצאת לעולם הרחב, אנשים יכולים להשתמש בה,
זאת שאלה, מהם חובותיו וזכויותיו, יש כמה זכויות, של אדם שאיננו בעל היצירה. ההסבר למטה, ההסבר מטה, לסימן שאלה שמופיע פה, אומר שהיצירה הזאת דורשת ייחוס. למעשה אסור לי היה לשים את היצירה הזאת על גבי המסך, ולי פירוט איפה היא נמצאת. בשקפים הקודמים ראיתם שמתחת לכל יצירה ויצירה שמתי פירוט מאיפה לקחתי אותה. פה לא שמתי את זה, אבל גם זה לגיטימי, כל עוד המידע עליה, כפי שתראו, נמצא בסוף המצגת בשקף של קרדיטים. ובשקף הקרדיט באמת, שנמצא בסוף סוף סוף המצגת שלי, יש קרדיט לעובדה שבשקף מספר 6 לקחתי תמונה מסוימת ממקום מסוים בזכות כזאת וכזאת. כל העסק התחיל למעשה באמנת ברן. אמנת ברן זו אמנה בינלאומית, התחילה ב-1886 בעיר ברן, ומאז שונתה והושררה מספר רב של פעמים. מרבית המדינות בעולם הצטרפו אליה, והמטרה העיקרית של אמנת ברן היא להגנה על יצירות ספרותיות ואמנותיות, וזה דבר שיצר בהתחלה בעיה לגבי דברים שיצרו במחשב. האם מחשב יכול, תוכנית למשל מחשב, או חומר אחר מחשב יכול לחשב כיצירה ספרותית ויצירה אמנותית. היה ויכוח הזה מספר שנים, המסקנה היום של מרבית בתי המשפט בעולם היא שכל החומר, כל החומר שקשור במחשב, הוא נמצא בתוך אותה קטגוריה. האמנה הזאת קבעה שלושה עקרונות עיקריים. הראשון הוא שיצירות שמקורן באחת המדינות, נניח ישראל, חייבת לנתן בדיוק באותו הגנה בכל אחת מהמדינות האחרות שחתמו על האמנה. זאת אומרת, אם מישהו יצר תמונה בישראל, או מידיה אחר, ויש עליו הגנה מסוג מסוים, ההגנה הזאת, בדיוק אותה הגנה, יש עליה בכל אחת ואחת מארצות אחרות שחתמו על האמנה הזאת. זה עיקרון של טיפול לאומי. ההגנה לא מוטלת בשום פורמליות כלשהי. ההגנה היא אוטומטית. בישראל נוצרה יצרה, יש עליה הגנה, באופן אוטומטי היצירה הזאת מוגנת בכל המדינות האחרות. לא צריך להחליף מסמכים, לא צריך לעשות שום קשרים, דבר זה עובר ממקום למקום אוטומטית. והגנה גם לא תלויה בקיומה של הגנה בארץ המוצא של היצירה. כלומר, אם פתאום ישראל החליטה שהיא לא רוצה להגן יותר על הסיבות שונות, על היצירה הזאת, המדינות האחרות עדיין יכולות אז להחליט מה הן רוצות לעשות. ולא זה שברגע שישראל אומרת לא, גם הגנה בכל היצירות האחרות פוקעות. אז אלה הם שלושת העקרונות שמציגים, מחזיקים את כל הנושא של זכויות יוצרים. ולכן שאלת השאלה, האם כל היצירות מוגנות בזכויות יוצרים? כל דבר שאי פעם הומצא, נבנה, התפרסם. התשובה היא לא. אם כי די קשה לפעמים להבדיל ביניהם. והדרישה העיקרית היא שהיצירה תהיה מקורית, שתהיה מתועדת ותהיה מוחשית. אז יש לי פה רשימה, מצד ימין של יצירות מוגנות, מצד שמאל של יצירות שאינן מוגנות. אז יצירות מוגנות זה מאמרים, ספרות, מחזות, יצירות מוזיקליות, הביצועים של היצירות המוזיקליות האלה, תמונות, פסלים, מפות, צילומים, סרטים, יצירות גרפיות, יצירות ארכיטקטוניות, מתכונים הכוללים הסברים, ואני מדגיש את זה שתכף תראו מה לא מוגן מהסיבה הזאת, תוכנות מחשב. יצירות שהן לא מוגנות זה רעיונות, מושגים, תהליכים, מושגים במתמטיקה, חוקים שונות, תקנות, מדיניות, רשימת רכיבים למאכל, בניגוד למתכונים. המתכונים מוגנים. הרשימה עצמה לא מוגנת. אם הייתי רואה איך לעשות מרק כך, ירק א', ירק ב', ירק ג', ואין הוראות איך לעשות את המרק, הדבר הזה לא מוגן. אבל אם יש הוראות איך לבשל אותו, כמה זמן לחמם אותו, מתי להוסיף את הרכיבים, זה כן מוגן. לעשות כבר יצירה ממשית. ביטויים קצרים לא מוגנים, כלומר ראשי תיבות לא מוגנים, סימנים מוסכמים לא מוגנים, כלומר סימני דרכים למשל, חתימות, ומה שלנו לנו מאוד מאוד חשוב, קישורים, לינקים לאתרים באינטרנט. הלינקים לא מוגנים. זכותי להשתמש בכל לינק שפורסם
ולגשת אליו. אני מסתכל דקה בצ'אט ברשותכם כדי לראות אם זה אוקיי. יש פה שאלה אם נוכל לקבל את המצגות, התשובה היא כן, ואני אסביר איך וגם, והתשובה לשאלה השלישית היא גם כן אותו דבר. אוקיי, אז אם היצירות האלה, אנחנו יודעים מהן היצירות המוגנות ומה היצירות הלא מוגנות, נשאלת השאלה איך ומתי מוגנות היצירות האלה. התשובה היא שבו ברגע שהיצירה המקורית נוצרה, מיד היא מוגנת. כלומר, לפי אמנת ברן, אין צורך לרשום את היצירות באופן רשמי, אם כפי שנראה, יש יתרונות מסוימים לרישום. לכן המסר העיקרי, לפי דעתי, שעליכם מתקבל מכל הסדנה הזאת, זה המשפט הבא. כל מה שמפורסם במדיה כלשהי, כולל חומרים באתרי האינטרנט, הוא מיידיד מוגן ואסור בשימוש לא מורשה. הכל מוגן. כלומר, התשובה היא כן, אני לקחתי תמונה באינטרנט, משמצאתי את זה באינטרנט, וזה ברשות הכלל, היא לא נכונה. כן, אני השתמשתי בתמונה מהאינטרנט, או במסמך מהאינטרנט, אבל נתתי קרדיט למחבר, לא, אתה עדיין עברת על החוק. הכל, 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 הכל מוגן, אלא אם מקבלים פשוט שימוש מבעל היצירה, או שהיא חוזה על ידי בעליה כחופשית, או שהיא הגיעה לרשות הרבים. יחיה להגיע לרשות הרבים על ידי הכרזה של בעליה, או על ידי אובדן ההגנה אחרי זמן מהמסוים. אבל ההנחה הראשונית היא שכל מה שמעתיקים, אלא אם הוא לא אושר רשמית שאפשר להשתמש בו, למעשה הוא גנוב. עכשיו, מהו משך ההגנה? בארצות שונות קיימות חוקים שונים ליצירות, ואם אתם רוצים לראות את משכי ההגנה והתקנות השונים, זה הלינק בתוך הוויקיפדיה שנותן לכם אותו. החוקים האלה עברו המון שינויים רבים במשך השנים. הסיפור מתחיל ב-1662, כאשר מחבר אנגלי פנה למלכה, נדמה לי זו הייתה המלכה מרי באותה תקופה באנגליה, ואמר לה, גברתי, אני פרסמתי ספר, ואני אחרי כמה שבועות הספר הזה הוצג על ידי אחרים, ואני מאבד את פרנסתי. המלכה אמרה, כן, אתה צודק. ואתה לפרלמנט שיחוקק חוק בדבר. ולכן ב-1662 יצא חוק בשם Licensing of the Press Act, ואמר שזכויות היוצרים של מחבר ליצירתו תקפות לשנתיים, ואחרי שנתיים הן פגות. לאחר זמן מה, 1710, הפרלמנט האנגלי שינה את החוק, וקרא לו The Copy Act של 1710, שידוע גם בשם State of Anne, אמר, תוקף ההגנה הוא 14 שנים. עכשיו ניקח דוגמה מה קרה באמריקה במשך השנים. בשנת 1790, שאמריקה הייתה עדיין מושפעת מאוד מאנגליה, כלומר, עוד לא השתחררה מהשלטון האנגלי, זה היה 14 שנה עם שינוי אחד קטן, שאם המחבר היה בחיים אחרי 14 שנה, אפשר היה להאריך את זה בעוד 14 שנה, עד יום מותו. כלומר, 14 שנה היה מוגן בכל מקרה, בין אם הוא חי או בין אם הוא מת, ומשפחתו יכלה ליהנות מההגנה. אם הוא אחרי 14 שנה המשיך לחיות, אז כל עוד הוא היה חי עד 14 שנה נוספות, הוא היה מוגן, ואחרי 28 שנים ההגנה פגה, וזה הפך להיות לרשות הציבור, public domain. לאחר זמן מה, זה הורחב ל-50 שנה משנת מות הבעלים. בשינוי נוסף, קרה ב-1978, והסיבה לשינוי הזה היא הלחץ של חברת דיסני, שטענה שמעתיקים ממנה את כל המיקי מאוזים למיניהם. הדבר הזה גדל ל-70 שנה. זה 70 שנה מ-31 בדצמבר של שנת מותו של הבעלים. כלומר, כל זמן שהבעלים חי הדבר מוגן, הבעלים מת, מת, ההגנה נמשכת, החל מ-31 לדצמבר שלה שם מתחיל לספור, ואחרי 70 שנה ההגנה נעלמת. הדבר הופך להיות ברשות הרבים.
המון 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 שנים. אם היצירה הייתה מוזמנת וממומנת למישהו, במקום 70 שנה, זה 95 שנה. וזה המצב הנוכחי. עכשיו, מרבית המדינות בעולם קיבלו את זה. אם תסתכלו באותו לינק ששמתי אותי פה למעלה בוויקיפדיה, תראו שהמספר 70 הוא המספר הנפוץ ביותר, אם כי יש עדיין די הרבה ארצות שבהם אז משך ההגנה הוא רק 50 שנה. אז בואו נדבר רגע מה קורה בארץ. לפני שנדבר על חוקי ישראל לצילומים, נביא דוגמה מהשיריו של ביאליק שנמצאים היום בפרויקט בן יהודה, שאני יושב במוסד חיפה. פרויקט בן יהודה כמובן הוא פרויקט שכל מנסה להעביר לרשת את כל היצירות היהודיות, הישראליות, היהודיות, שאין להם זכויות יוצרים, משהו דומה לפרויקט גוטנברג, המפורסם האמריקאי, וביאליק מת ברביעי ליולי 1934. כל השירים שהוא כתב וכל הסיפורים שהוא כתב, היו מוכנים כבר שנים רבות לפני שפרסמו אותם. אבל 70 שנה אחר 1934, זה 31 דצמבר 2004. לכן בראשון לראשון 2005, בבת אחת, כל החומר של ביאליק נוכנס לפרויקט בן יהודה. כלומר, הם חיכו בדיוק עד היום האחרון, ואז יכניסו את זה. מי שכמובן סבל מאוד מזה, זה חברת דביר, שהיה להם זכויות לכל הפרסומים של ביאליק, אבל כמובן הם לא יכולו יותר להתנגד לדבר הזה. מהם החוקים לגבי צילומים בארץ? אז חוק בריטי מאוד מאוד ישן מ-1911, נכנס לתוקף בישראל ב-1924, של הגנת הזכויות היא 50 שנה ממועד סיום השנה הקלנדרית של הצילום, לא של מות הצלם, אלא של הצילום. לפי החוק מ-2007, זה החוק הישראלי הנוכחי, הדבר הזה שונה ל-70 שנה ממועד סיום השנה הקלנדרית של שנת מות היוצר. כלומר, החוק הוא הרבה יותר דרקוני עכשיו. אלא שכל מה שצולם עד 2007 עדיין קיים לפי החוק הישן של 50 שנה ממועד סיום השנה הקלנדרית. כלומר, בישראל יש שני מצבים שונים. צילומים שנעשו לפני 2007 הם עדיין לפי המתכונת הישנה, וצילומים שנעשו אחרי 2007 הם מוגנים 70 שנה ממועד סיום השנה הקלנדרית של שנת מות היוצר. לחוק הזה משך הזמן נוספו הרבה מאוד נספחים ושינויים, ויש החלטה מספר 3199 מ-2011 שפתחה את מאגר התמונות הלאומי לציבור ללא תשלום. כלומר, למרות החוק של 70 שנה של הגנה, כל התמונות שהוכנסו למאגר התמונות הלאומי הן היום חופשיות לחלוטין, הן פאבליק דומיין. החלטה 5268 מ-2012 אפשרה לכל אחד בארץ ובעולם לעשות שימוש בתמונות לאומיות שצולמו על ידי גופים ממשלתיים ודובר צה"ל, גם אם הן לא נמצאות במאגר התמונות הלאומי, וזאת ללא קבלת אישור וללא תשלום, אבל אסור לבצע בהם שינויים. אי אפשר לצבוע אותם, אי אפשר למחוק חלק מהם, as is, אבל הן חופשיות לחלוטין. כמו כן, יצירות בבעלות ראשונית של המדינה, עוד לפני שהיה מאגר התמונות הלאומי, פוקעות 50 שנה מיום יצירת היצירה. כלומר, חוק די מסובך ודי סבוך, עם מצבים שונים של החלטה, אבל התשובה היא שלכל הדברים החדשים, אנחנו עדיין באזור של ה-70 שנה. הרבה מאוד רואים בחוקים האלה מטרד. הרבה מוצאים שהחוקים האלה הם הרסניים במעקבי קדמה. ולכן יש תנועה גדולה שקוראים לה Information wants to be free.
עמידר רוצה להיות חופשי. ואומרים, כפי שפתפתח הקוד החופשי, וכפי שהתפתח הקוד החינמי, רוצים, במחשבים, רוצים לאמץ גם מושגים דומים לגבי נתונים. ולכן יש היום שמבקשים נתונים חופשיים, open data, ויש הצעות רבות מספור לתוכן פתוח, גישה חופשית, חינוך חופשי, ידע חופשי, ממשלה חופשית, מדע חופשי, משאבים חינוכיים פתוחים ורשת חופשית. בכחול סימנתי פה את שלושת הנושאים העיקריים שמעניינים אותנו, וזה גישה חופשית שזה open access, זה על קשורה בעיקר לפרסומים באינטרנט, שלגביהם רוצים להבטיח העתקה והפצה חופשית ללא מגבלה, פרט למתן קרדיט ליוצר. ובאמת לאחרונה הופיעו ברשת הרבה מאוד מגזינים וז'ורנלים מדעיים, שמפרסמים בהם כל מיני תגליות מדעיות, ולא שולחים אותם לעיתונים המפורסמים, נגיד Science ו-Nature, ועוד איזה כמה אלפי עיתונים אחרים, שבהם הפרסום הוא איטי, שבהם הפרסום עולה, ושמחירם למשתמש הוא יהיה מאוד מאוד יקר. אז התנועה הזאת של Information Wants to be Free החליטה שאת הפרסומים שלה הם לא מפרסמים בעיתונים יקרים מאוד, אלא באתרי אינטרנט שבהם פתוחים לכל. מאגרי המידע הממשלתי, כמו דוגמה פה המאגר הממשלתי הישראלי פה, הוא חופשי לחלוטין לכל אחד, וזה באמת גישה של ממשלה חופשית. משאבים חינוכיים פתוחים, יש הרבה מאוד אתרים והרבה מאוד הופעות של מה שקוראים OER, Open Educational Resources, ולקראת סוף ההרצאה אני אתן לכם מספר לינקים למשאבים החינוכיים האלה. אמרנו שלא חובה לרשום את הזכויות היוצרים, אבל יש לזה בכל זאת מספר מעלות. הרישום הוא פשוט, מציבים הודעה בתוך היצירה שהזכויות שמורות. הרווח הראשון הוא שזה מבהיר לכל אלה שעדיין לא הרים שהכל מוגן, שהיצירה מוגנת. כתוב בפורה שהיא מוגנת, ומי שלא יכול להגיד לא ידעתי, לא שמעתי, לא שמעתי, לא ראיתי. אפשר לרשום גם את זה בדרך משפטית. עכשיו, אין בארץ משרד ממשלתי לרישום זכויות יוצרים. היה כזה משרד גם באמריקה, נדמה לי שגם באמריקה הוא בוטל. לרישום, אם רוצים רישום משפטי, נעשה לידי עורך דין. וזה עוזר במקרים של תביעה משפטית, שמשם יכול להגיד, אני לא ידעתי כלום, לא אמרו לי, חשבתי שהדבר הזה חופשי. הרישום הוא מאוד פשוט, כותבים את כל הזכויות שמורות, מסמנים על ידו סימן קטן C בעיגול, מציינים את שנת הפרסום ואת שם הבעלים, ודבר הזה מוגן. אבל אם יש רצון לאשר שימוש מותנה ביצירה, במקום להשתמש ב-C, משתמשים ב-CC עגול. CC עגול זה קיצור של Creative Commons, נושא שנדבר עליו הרבה, והוא איזה הרשאה אני נותן להשתמש ביצירה שלי. לכן, הרצאות שימוש, אפשר לסכם אותן בשלושה דרכים. הראשון זה יצירות מוגנות שהשימוש בהן דורש את אישור הבעלים, מוגנות לחלוטין, 70 שנה. כולל אפשרויות אבל של שימוש הוגן, נושא שנדבר עליו תכף, שמאפשר לעשות בהן, בעיקר בהוראה, שימוש חלקי ומותנה. זה קצת מסוכן. הרמה השנייה זה יצירות שניתנן להן רשות להשתמש בהן באמצעות Creative Commons. בעל היצירה קובע לא שהיא מוגנת, אלא קובע מהם הרשאות שהוא מוכן לתת להשתמש ביצירתו לפי מספר מאפיינים. והדבר השלישי והפתוח ביותר, זה יצירות הנמצאות ברשות הציבור, public domain, ויצירות אלו חופשיות לשימוש ללא כל התניה. אז מה זה שימוש הוגן? Fair use באנגלית. שימוש הוגן הוא עיקרון שמתיר שימוש מוגבל, אני אומר מוגבל פעם שלישית, לחומר המוגן בזכויות יוצרים, ללא צורך לקבלת רשות מבעל הזכויות. כלומר, קצת הקלה.
מטרתו לאזן בין ההגנה של, על הזכויות לבין האינטרס הציבורי. והוא מיועד בעיקר להוראה, למחקר או לביקורת. הוא כפוף לארבעה שיקולים עיקריים. הראשון הוא כדי שאם אני רוצה להשתמש בחומר מסוים ולטעון שהשתמשתי בו בצורה הוגנת, אני צריך לתת את דעתי על מטרות ואופי השימוש. כלומר, שימוש מסחרי או חינמי ללא מטרות רווח, יש להצדיק אותו בדרך שמראים איך הוא מקדם את הידע או מקדם את האמנות על תוספת של משהו חדש. שתוצאה מזה שהשתמשתי בחומר הזה, יצרתי משהו חדש. אחד הטריקים לעשות את זה, זה לבדוק האם הוא טרנסיטיבי, כלומר לבדוק האם בנו על היצירה המועתקת בצורה שונה מהמטרה המקורית. מישהו ייצא איזו יצירה מסוימת שמטרתה, אני יודע, לשעשע, ומישהו לקח מהיצירה הזאת ועשה ממנו משהו אחר לגמרי, ולמרות שהבסיס היה בסיס לכאורה מוגן, כיוון זה טרנסיטיבי, הדבר הזה יכול אולי להתקבל לשימוש הוגן. השאלה השנייה זה אופי היצירה המוגנת וזכויות היוצרים. אז השאלה היא האם זה בדיוני או לא בדיוני, האם זה פיקשן או נון פיקשן. לפיקשן יש בעיה, לנון פיקשן לא בדיוני, שזה עובדות ורעיונות שהן על פי רוב לא מוגנות, הן פחות בעייתיים. והשאלה היא האם עבודה המותקת פורסמה קודם לכן או לא פורסמה. כלומר, האם עבודה המותקת אי פעם פורסמה, או יש עבודה שהגיעתי עליה באופן פרטי, ובשקף הבא אני אספר לכם סיפור קטן על הנושא הזה. או לא התכוונו אי פעם לפרסם אותה. לכן, לא ברור שירצו גם להגן עליה. שאלה השלישית כמובן זה היקף השימוש מבחינה איכותית וכמותית, ביחס ליצירה בשלמותה. כלומר, איזה כמות נלקחה מעבודה וכמה זה מהותי, וגם זה יהיה סיפור בשקף הבא. אבל בתור דוגמה, יש פסיקה של בית משפט אמריקאי שהעתקה של סרט לצפייה אישית, מה שעושים לפעמים בטלוויזיה של טיים שיפט, אני מתיק את הסרט למחשב שלי כדי לראות אותו יותר מאוחר מכן, היא חוקית בהחלט. בתמונה ממוזערת, שאני משתמש בה כקישור, או כאינדקס, גם היא כנראה חוקית מנקודת המבט של שימוש הוגן. אז התמונה הקטנטנה הזאת לא מעבירה את כל המסר של התמונה הגדולה. והשאלה הרביעית המאוד מאוד חשובה כמובן, היא מה ההשפעה של, על ערכה של היצירה ועל השוק הפוטנציאלי שלה. זאת אומרת, כמה נפגעה יכולת הבעלים לנצל את העבודה, כמה נפגעה יכולת השיווק שלו, כאשר ביקורת גרועה דרך אגב לא נחשבת כגורם שיש להתחשב בו כפוגע בשיווק. היה מקרה שמישהו טען שהביקורת הגרועה על ספרו גרמה לכך שהספר לא נמכר, והדבר הזה נדחה, משום שאמרה הביקורת הזאת הייתה ביקורת הוגנת, ולכן הדבר הזה בסדר. כלומר, זה התנאים, אם אני משתמש בחומרים שמציגים יותר עובדות ופחות שימוש ופוגעים מעט במחבר, אבל יש להבין, שהחלטה במסיקולים הצדיקו שימוש הוגן במקרה של תביעה נגדית היא על פי רוב התרשמותו של בית המשפט, אין כללים ברורים ושופטים שונים עשויים להגיע למסקנות שונות. לכן יש סכנה גדולה בשימוש הוגן כפי שאנחנו נראה עכשיו בשקף הבא. עמנואל, אפשר להוסיף הערה? בשמחה. כן, אני רק מזכיר, אני הזכרתי את זה בתחילת דבריי, יש מהלך שנעשה לפני 4-5 שנים, משותף לכלל האוניברסיטאות ומכללות. אלי, תכף תראה את זה, בעוד שתי דקות תראה. כן, אז בסדר גמור, אם אתה הולך להזכיר את זה, אז מצוין. אז אם אתה רוצה, תוסיף איזה דברים, אבל זה... בדיוק, אז קדימה. אם אני בשקף 15 כרגע, אז אני מלא שקף 17, אוקיי? אוקיי, אז מה עם סכנת השימוש ההוגן? אז שימוש הוגן הוא ייחודי לכל מקרה ומקרה, ובמקרים רבים הוא מתברר בבית משפט. עכשיו יש חוקי אצבע, וזה מה שאלי מתכוון אליו, ותכף נדבר עליהם, כגון פרסום שלא עולה על 20% מהכיף הוא שימוש הוגן, או מספר מילים מוגבל לא מבטיחים שהשימוש הוגן, לא ברור שזה מתקיים. ומה שחשוב מאוד זה כמובן השיווק, הערך הכספי
בפגיעה בשיווק. אז הנה שני סיפורים. התפרסמה ביוגרפיה על הנשיא פורד. ביוגרפיה הזאת כללה 200,000 מילה. עיתון פרסם על זה ביקורת, והביקורת הוא ציטט 400 מילים מתוך ה-200,000. 400 מילים זה 2 פרומיל, לא 20%, זה 2 פרומיל. מחברי הספר תבעו את העיתון לדין, וטענו שבגללו הספר לא נמכר. העיתון אמר, מה אתם רוצים מחיי? בסך הכל כתבתי ביקורת, וציטטתי 400 מילה מבפנים. פסק הדין של בית המשפט היה שהתובעים צדקו, העיתון חויב לשלם 250,000 דולר, ושהתברר שה-400 מילים האלה, זה היה הסיבה כמעט היחידה שאנשים בגללה קנו את הספר. הייתה איזה כנראה רכילות עסיסית על נשיא פורד, וזה היה הקטע העיקרי שגרם להתעניין בספר הזה, שכנראה ספר משמם, אני מניח, אחרת, ולכן עצם הפרסום של 400 המילה האלה היה לא הוגן, ומנע את מחירת הספר. כלומר, זה לא 20%, זה 2%, 2 פרומיל, אבל זה פגע בשיווק היצירה וברכה הכספי. יש מקרה אחר של סופר סלינגר, שכתב את תפסן בשדה השיפון. האיש הזה כתב הרבה מאוד מכתבים. ומישהו אסף את המכתבים האלה ורצה לפרסם אותם, או את חלקם, בביוגרפיה שכותב עליו. סלינגר טען שאסור, שהוא לא מרשה שימוש בדבר הזה. האיש הזה אמר, אבל אתה מעולם לא התכוונת להגן על זה, זה היה מכתבים פרטיים שלחו ממקום למקום. לכן, זה בחשות הרבים, ואפשר להשתמש בהם. הסלינגר זכה, והנאסר על האדם להשתמש במכתבים האלה. במקרה דומה פורסם לפני שבועיים בעיתון הארץ, אתם רואים פה, בגלריה בעיתון הארץ של יום שישי, ב-26 נובמבר, על שתי גברות, שתיהן סופרות צעירות, שאחד מהן תרמה כליה לאדם שלא מכירה אותו. וכתבה על זה פוסט ושלחה אותו לשני. השנייה כתבה סיפור שלם מבוסס על הרעיון הזה, וציטטה את מה שאמרה, מה שכתבה התורמת. התורמת טענה שהיא העתיקה את זה ממנו, ושדבר הזה מוגן. התשובה של השנייה הייתה, את מעולם לא התכוונת לפרסם את זה, את רק שלחת את זה אליי, ולכן זה לא, דבר הזה הוא עכשיו ברשותי. הנושא עדיין, דרך אגב, לא נפתר בבתי המשפט, רוב הסיכויים כנראה שהתובעת לא תזכה בדבר הזה, משום איזה כלל אמריקאי מאוד מאוד מוזר, שאומר שאם היצירות שלא פרסמו אותן, והם לא רשמו עליהם קופירייט, שלא חבל לרשום, אבל לא רשמו עליהם קופירייט, יש פחות הגנה מאשר יצירות שלא פרסמו וכן רשמו עליהם קופירייט. החוק הזה מאוד מאוד מוזר, משום אני לא מכוון ליצור את לפרסם את היצירה, ואני לא יודע אם אני כן או לא השתמשו בה, איך אני מראש אלך וירשום עליה קופירייט. אבל זו דוגמה נוספת למקרה של סלינגר, שדברים פרטיים לכאורה הם גם כן מוגנים. דוגמאות נוספות ניתן למצוא הרבה מאוד מהם בלינק שנמצא פה למטה על סטנפורד אוניברסיטי. עכשיו בואו נראה דוגמה לספק. צילום אגבי. דרך אגב, שבו השחפת המצולן השתרבב לתמונה, יוכר ככל הנראה, כשימוש הוגן. אבל אם נשאלת השאלה, האם ניתן לקבל את צילום שער הספר, שהושקעה בו הרבה עבודה של גרפיקאי, כשימוש הוגן? הספר הזה, זה Obscene Bird of Night, הוא ספר שאני קניתי אותו. הוא נמצא כרגע בתמונה על שולחן העבודה שלי, והוא צולם. רציתי להכניס אותו לאיזשהו מוק שפיתחנו. והתשובה הייתה, האם מותר לי להכניס אותו? האם זה יהיה כשימוש הוגן? ורוב האנשים שהתייעצתי איתם אמרו שכנראה התשובה תהיה לא. אמרתי, טוב, אז בוא נצלם אותו שאני יושב וקורא את הספר הזה. עכשיו אמר, זה לא ברור, אנחנו עדיין חושבים שאתה פה בסכנה, משום שהספר היחידי שבולט, ושרואים שאתה עוסק בו כרגע, זה הספר שאתה יושב בקורסה וקורא אותו. אמרתי טוב, אבל נגיד אם יצלמו אותי, והוא במקרה אחד מהספרים רבים שיש לי בבית,
והוא נמצא בארון, אם כי בצורה קצת בולטת, זה כנראה כן היה עובד, עובר משום שזה צילום אגבי. אחרת לא הייתי יכול לצלם שום דבר ברחוב, שכל אחד יטען שצילמתי משהו ברחוב, ונצלם את הבית שלו, את האוטו שלו, את הקורטינט שלו וכדומה. לכן צילום אגבי כנראה מוגדר כשימוש הוגן. השאלה מה השופט החליט בין שלוש התמונות האלה, מהו צילום אגבי. ברור שהראשון לא, יש להניח שהאחרון כן, באמצעי לא ברור. לכן יש סכנות. עכשיו למה שאלי גם אמר. הפורום האקדמי להשכלה נגישה פרסם מסמך מאוד חשוב, שמבהיר את הוראות החוק לזכויות יוצרים, ומשמש את מוסדות ההשכלה הגבוהה, ונתן מספר טיפים, שכך אני אציג חלק מהם, וגם פה, איך לקבוע אותם. אז יש שני מסמכים, הראשון הוא מסמך עקרונות, עקרונות פעולה לשימוש ביצירות לצורכי הוראה ומחקר, והשנה יצא עליו מספח, עקרונות ההשכלה נגישה בהוראה מקוונת, שהמסמך הראשון לא דיבר על הוראה מקוונת, דיבר על הוראה כיתתית. ושני המסמכים ביחד הם חטיבה אחת, והם צריכים, כרגע משמשים למרבית המוסדות בארץ, בתור קו מנחה, איך מותר לעשות שימוש הוגן. אז דוגמה לציטוט מתוך המסמכים האלה. א', תמיד לתת קרדיט ליוצר היצירה. ב', שימוש בחמישית מתוך ספר מהווה שימוש הוגן, הבחירה היא לא, איננה רק כמותית, אלא גם איכותית. אני קצת אגיד, האמת, מגיש לא נוח בערך חמישית, בחוץ לארץ ראיתי על פי רוב את הערך עשירית, ולא חמישית, ונתתי לכם דוגמה קודמת שקודם שני פרומיל, אבל פגיעה חזקה בשיווק, גרמה לכך שהציטוט לא היה שימוש הוגן, אבל זה מה שהפורום החליט. שימוש מאמר מכתב עת, או מספר שהוא אסופת מאמרים, בשלמותו, יכול להתקבל כשימוש הוגן, אותו אני לא 100% שקט עם הדבר הזה, במידה שנדרשה הנגשה של מספר מאמרים מתוך הסופה הזאת, אז כמובן זה מתחיל להיות העתקה רבתי, והיא כמובן לא מוצדקת. שימוש ביצירה שלא ניתנת לחלוקה, כלומר יש לי סרטוט, תמונה, משהו, שאני לא יכול להשתמש רק חלק בזה, זאת אומרת, אני חייב להביא אותו בכללותו, משתמש שימוש הוגן. עכשיו שני דברים מאוד מאוד חשובים לגבי הוראה מקוונת. החומרים יועלו לאתר סגור אך ורק לסטודנטים הרשומים לקורס הזה ולתקופה קצובה בלבד. כלומר, לאחר תקופה מסוימת, האתר חייב להימחק, או לפחות כל החומרים באתר חייבים להימחק. וכמובן, יש להעדיף כל פעם לתת לינק לאיזשהו צפייה בווידאו, על פני לקיחת הווידאו והעתקתו אליי, למרות שפה יש מצב ביניים שקוראים לו embedding, שהוא מצב מותר ונדבר עליו. אז אני מציע לכל אלה שהם מפתחים אתרים, ולכל המורים שמציגים דברים מהאתר, לעיין בשני המסמכים החשובים האלה, שאתם יכולים למצוא אותם בכתובת שנמצאת פה. ואם לחדד במילה, אז בעצם מדובר פה בשני מסמכים, אחד שמבוססים, כולל חוות דעת משפטית, של צוות השכלה נגישה, שאני חושב שחתומים על המסמך הראשון והשני שעכשיו מצטרף אליו, קרוב ל-50 מוסדות, 45 מוסדות להשכלה גבוהה בארץ. כמה מכם מכירים את המסמך הראשון או את השני או את שניהם? אני מכירה. מכירה. אז אני חושב שזה, הרעיון של הגיבוש של המסמך הזה היה כדי באמת לאפשר איזשהו שימוש הוגן מצד אחד, ומצד שני לשמור על הזכויות של המפתחים, מחברים וכולי. והמסמך השני גובש ממש לאחרונה, וכדאי להשתמש בו, כי הוא עוסק בכל נושא של OERים ושימוש בחומרי למידה פתוחים, וגם פה יש לא מעט פתרונות, ומוסדות לא הכירו את זה, ואני חושב שכדאי שיכירו את זה, ולאמץ את השני מסמכים האלו, מה שהיום יכול מאוד לעזור ללמידה מקוונת. עוד דבר שצריך להזכיר פה, שמדובר בכל הקורסים המוסדיים,
קורסי עמוק הפתוחים, אנחנו כרגע לא נותנים פתרון, לפחות לא בנושא של OER, אנחנו לא נותנים איזה פתרון לנושאים האלה, נושאים שהזכויות יוצרים צריך להיות מטופל בצורה טיפה אחרת. אבל כל מה שסגור תחת המסגרות המוסדיות יכול לקבל מענה בשני המסמכים האלו, ונשמח אם תאמצו אותו, תעבירו אותו במוסד, ואם יש שאלות אתם מוזמנים לפנות אלינו בזה. אנחנו דרך אגב מיטל שותפה לגיבוש של שני המסמכים האלו בשיתוף עם השכלה נגישה. מסמכים שכל צריכים להפיץ בכל מרצה לפי דעתי, בכל מוסד. כן, אבל חשוב שהמוסד עצמו כארגון, כמוסד יאמץ את זה וישתמש בעקרונות. וכפי שאמרת, הרבה מוסדות חתמו על המסמך הראשון, אני חושב שמן הראוי שאנחנו כמיטל נצליח אולי להחתים אותם גם על המסמך השני, על המסמך. כן, העיקרון הוא של אימוץ המסמך ואישור בגורמים המתאימים במוסד, הראשון נעשה, השני כדאי לזרז את זה. טוב, אז אחרי שהבהלתי אתכם בכל החרמות הגדולות שאסור לקחת שום דבר, אסור להעתיק שום דבר, הכל מוגן, אלא אם משתמשים בעדינות, בפייר יוז וכדומה, אני רוצה להציג את פתרון אחר לגמרי, שהוקם, שהתחיל רק ב-2011, וקוראים לו Creative Commons. Creative Commons, שניים בעיגול, זה ארגון חובק עולם שמטרתו לתת אלטרנטיבה ראויה למבנה הקיים של דיני זכויות יוצרים, באופן שיאפשר ליוצרים להגיד מה אני מוכן להרשות לאחרים לעשות עם העבודה שאני פיתחתי אותה. ובפועל, המושתת המנגנות האלטרנטיביות זה על רשימות ייחודיות, רשימות CC, לפיהם רק חלק מהזכויות שמורות, וזה בניגוד למנגנון זכויות היוצרים הקלאסי, על פיו כל הזכויות שמורות. עכשיו, Creative Commons הוא שייך למשפחה יותר גדולה, של דבר שקוראים לו copyleft, לא copyright, אלא copyleft, והסימון שלו זה שיא הפוכה שמצביע שהפתח שלו הוא כלפי שמאל ולא כלפי ימין, ובקופי-לפט יש עוד דברים דומים כגון חוזה GPL, כגון Free Art License, כגון Mozilla Public License וכדומה, אבל Creative Commons זכה להצלחה הגדולה ביותר. אתם יכולים לראות שבמאי 2018, 1.4 מיליארד יצירות היו להם ברשימות CC, לא מבין מדוע, אבל לא הצלחתי בשום פנים ואופן למצוא את המספרים ל-2021, למרות שחיפשתי אותם הרבה זמן באינטרנט, אבל זה המספר האחרון שיש בידי. לכן ברור לכם שהוא מאוד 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 פופולרי. קריאטיב קומון מופיין בצורה הבאה, יש לו ארבעה מאפיינים שמרכיבים בקומבינציות שונות, שש ראשונות. הראשון קוראים לו ייחוס, ביי. השימוש הוא חופשי לחלוטין, החובה לתת קרדיט לבעל היצירה. היצירה הזאת נוצרה על ידי ביי, זה וזה וזה. סימן השני, שהוא עיגול, שבתוכו יש דולר מחוק, או האותיות NC, Non-Commercial, אומר, השימוש הוא חופשי, אך אסור להשתמש ביצירה הזאת למטרות מסחריות. זאת אומרת, היצירה הזאת יכול להשתמש במטרות לא מטרת רווח וכדומה, אתה לא יכול לכלול אותה, בספר שלך שאתה רוצה למכור אותה, אתה לא יכול לעשות ממנה כסף. שוויון בעיגול או ND, non-derative, יש איסור ליצירת נגזרת, כלומר השימוש הוא חופשי, אך אסור לך לשנות או לבצע נגזרת של היצירה. אתה לא יכול לקראת ליצירה ותתלום לדמות שמופיעה שם, להוסיף לזקן ולהפוך אותה לתמונה אחרת. ו-C, בכיוון ההפוך, אבל זה C קטן, אתם רואים שיש לו פה, יש לו חץ, זה אומר same as, זה לא C של copyleft, הפצה בראשון זהה, אני מרשה לך לעשות ביצירה שימוש מסוים, לפי הקרונות הקודמים, ונגזרות וכדומה, אבל יצירה חדשה אחרי שעשית ממנה משהו חדש, חייבת להתפרסם גם כן עם מתן רשות ליצירה הבאה שתעשה בה משהו חדש, ולאיש הבא שיעשה בה משהו חדש, כלומר שרשרת השינויים, צריכה לרוץ ולהמשיך הלאה. אז בואו נראה עכשיו מהם ששת הרישיונות שמרכיבים את העולם הקריאטיב קומון.
אז הראשון הוא ביי. כותבים CC, ביי, וזה הדברים שבזמנו, בתחילת ההרצאה, נכתבו מתחת לכל תמונה ותמונה ששמתי. זה אומר, חובה לתת קרדיט, זה בגלל הביי, מותר לשנות, לא אסרתי עליך לשנות, מותר למסחר, ולא חייב שום רישיון זהה. זה הדבר החופשי ביותר, פרט לציטוט שם שם הבעלים. השני זה ביי וסיים אס, אומר חובה לתת קרדיט, מותר לך לשנות את היצירה, מותר למסחר אותה, אבל חייב רישיון זהה. כלומר, אחרי שעשית את כל הדברים האלה ושינית אותם, ליצירה שיצרת החדשה יהיה גם כן בדיוק הרישיון הספציפי הזה. ביי, non-commercial, אומר, מותר לתת, חובה לתת קרדיט, מותר לשנות, מרשה לך לסחור בה, לא עשרתי את המסחר, ולא דורש שום רישיון, לא דורש המשך הרישיון באותה צורה. ביי, NCSA, אומר, תן לי קרדיט, מותר לך לשנות, אסור לך לסחור בה, והרישיון חייב להיות אותו רישיון. ביי ונון-דרטיב אומר חובה לתת קרדיט מותר לשנות, מותר לזכור סליחה ואסור לשנות. ואחרון שהוא, זה אומר חובה לתת קרדיט, אסור לקחת כסף ואסור לתת מזה משתנה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. השביעי למעשה הוא לא ממש Creative Commons, אבל יש הסכמה ש-Creative Commons שכתוב עליו 0, CC עם 0, אומר זה Public Domain. מותר הכל לעשות הכל, אבל אנחנו כן רוצים לחלוטין, לא חובה לתת קרדיט, מותר לשנות, מותר לסחור, ואין שום חובה של המשך שימוש באותו רישיון. לכן, הדרישה היא גם לכן, שמתחת לכל יצירה או בתוך כל טקסט שכתבת, יופיע הסימן הזה שיסביר מהי מהות היצירה, אם אתה העתקת למקום מסוים אחרי שאתה קיבלת רשות לעשות את זה, והרשות נניח הייתה מהאופי הזה, אז ביצירה עצמה שאתה העתקת אותה, תכניס את זה גם כן, שזה שיראה אותה אצלך, יבין מה הזכויות של היצירה הזאת. לכן, איך אני מציין את הדבר הזה? לכל יצירה אני רושם לידע את הרישיון, כולל המהדורה, המהדורה הנוכחית 4.0, להגיד את האמת, ברוב המקרים, האנשים לא רושמים את המהדורה, הבדילים הם די מזרים. אם זה גורם מפריע בעיצוב, אני לא רוצה שזה יופיע בטקסט הלידי, אפשר לשים את כל הדבר הזה, את רשימת הרישיונות, בסוף ההרצאה או בסוף הספר, ואני שמתי חלק מהם במקום הזה. וביצירות מקוריות שאני מייצר, אני יכול לייצר דבר הזה לבד על ידי שאני מבין מה קורה פה, או יש גם תוכניות עזר. תוכנית שואלת אותך שאלות, האם היצירה מוגנת, האם אתה מרשה מסחר, האם אתה מרשה לא, והיא יוצרת לך את הסימבול המתאים, באנגלית זאת היא הכתובת, בעברית זאת היא הכתובת, ואתה נוקר באופן אוטומטי את התמונה של ההגנה, שאתה יכול לקחת, להעתיק אותה ולשים אותה על התמונה שלך. אז ראינו כבר מספר דוגמאות בהתחלה, והנה אחת נוספת, כוכב הלכת שבתאי, אוקיי, קסיני פיינל פול אימג', קסיני זאת המרווח בין הטבעת הזאת, הטבעת הזאת נקרא המרווח קסיני, וקסיני הוא אסטרונום איטלקי שמצא אותו לפני הרבה הרבה שנים, ולתמונה קסיני פיינל אימג', אם נותנים פה קרדיט, by light in the dark, האונר שלה, הוא איזה אתר בשם Light in the Dark, האישור שלה הוא CC by NCSA, כלומר, תן לי קרדיט, נתתי לך אותו, non-commercial, אסור לך למכור אותה, בסדר, אני לא אמכור אותה, same as, בסדר, אם אני רוצה פה למעלה עכשיו לצייר חתול קטן, מותר לי, משלא אסור עליי לשנות אותה, אבל כמעט זה same as, אז התמונה שלי עם החתול תפסה בדיוק את הפרישה הזאת עוד פעם. זו הצורה הנפוצה היום ביותר
לתת אישורים לצפיית ליצירות, וכל מרבית הדוגמאות שאנחנו כך נראה בדמו של חיפוש חומרים, התבסס על הדבר הזה. אוקיי, אני רואה שפה ענת שטל שלחה לכולם בצ'אט את מה שאני שמתי אצלי שמומצא אצלנו. הסימנים האלה קיימים מהשנת 2001. קיבלתי פה הערה שזה שם החללית, נכון, אתה צודק, אבל גם הדבר הזה נקרא קסיני, מרווח של קסיני, שני הדברים נכונים, אבל הקסיני שהתכוונו פה זה באמת זה של נאסא. תודה על התיקון. אוקיי, אז איפה רושמים דבר הזה? רישום זכויות והרשאות הוא פשוט בספרים, במאמרים, בסרטים, בתקליטים, שמקובל שבמידי עצמה רושמים את זה. בספרים רושמים את זה על פי רוב על הדף השני, על העמוד השני, בסרטים אתם רואים את זה בסוף הסרט מופיעים פרטים, והרצאות דבר זה מופיע למטה. בתמונות יש בעיה מסוימת. עד היום נדיר הוא שבתמונות מופיע רישום. ולכן על פי רוב הוא מוכסן בנפרד. יש קובץ תמונות ויש קובץ אקוולנטי של הרשאות ויש התאמה חד חדרתית ביניהם. זה דבר שמקשה על הניהול, אבל למעשה יש יכולת של רישום בתמונות ולאט לאט עוברים גם למצב הזה. אז זאת היא תמונה שאני צילמתי, זה קרחון באנטרטיקה. מי שרוצה להגיד לי מה זה הדבר השחור הקטן למעלה פה? בצ'אט, מי שיכול לנחש מה זה? הגומה של הקרחון, נקודת חן. זה נכון, אבל זה כלב ים. כלב ים שהחליט שרוצה לישון בדיוק בנקודה הזאת. יפה. אז ככה. המצב היום הוא שבמצלמות דיגיטליות, לא המצלמות האנלוגיות, הדיגיטליות, מצורפות לתמונה שלוש טבלאות. הראשונה קוראים Image Properties, וזאת, שמכילה פרטים על המבנה הפיזי של התמונה, כלומר, הגודל שלה 16 מגה בייט, היא 1600 על 1200, היא שוכנת בכתובת הזאת והזאת וכדומה. השנייה קוראים Exif, זאת, מכילה פרטים טכניים על המצלמה ועל המפרטים בעת צילום, זאת אומרת, זה צולם במהירות של 1 חלקי 800 של שנייה, המפתח היה 4.0, תאריך הצילום ואינפורמציה אחרת, המצלמה הייתה ניקון E4500 וכדומה. והדבר השלישי, IPTC, שנראה אותה בשקף הבא, שהיא טבלה ריקה, ובה ניתן לרשום את ההרשאה ומידע נוסף אודות הצילום. ושלושת הטבלאות האלה נמצאות בתוך התמונה. אתה לא רואה אותם, אלא אם אתה מבקש אותם במיוחד. איך רואים אותם? ניתן לצפות במידע הזה ולעדכן את ה-IPTC ותוכניות רבות. זאת שאנחנו ממליצים עליה, קוראים לה Irfan View, שהיא תומכת בעברית, תומכת נפלאה, וגם תומכת לחלוטין בעברית. והצפייה היא, בטבלאות, על ידי זה שבסרגל העליון מופיע בעיגול האות I, Information. כשלוחצים עליה, טבלאות אלה מופיעות לפני עיניך, ואתה יכול לעשות אותם מה שאתה רוצה. ניתן להוריד את התוכנה הזאת מהלינק הזה, http://irfanview. וכהערת אגב, גם בווינדוס, בפייל אקסל של ווינדוס, אפשר, אם עומדים על תמונה ומקישים על המקש הימני של העכבר, ומשם על properties ו-details, לקבל חלק קטן מהאינפורמציה הזאת. אז פה יש המון אינפורמציה טכנית על גבי התמונה, ואינפורמציה אחרת נמצאת פה ב-IPTC, שאתם רואים שפה כתבתי את שמי בתור, את השם התמונה, גלסייר וסיל, את שמי בתור הצלם, אני נתתי את ההרשאה CC BY, תמונה חופשית לחלוטין, תעשו מה שאתם רוצים, אבל כשאתם מציגים אותה, תכתבו בבקשה תשומה על ידי עמנואל דרינגרד. פה יש תיאור קצת יותר גדול, פה תאריך הצילום,
וכדומה, וזה גם כן נמצא. עכשיו, מערכות גוגל וויקימדיה קומונס, שנדבר עליו עוד מעט, התחילו לשמור את ה-IPTC בצורה מאוד מסודרת. ולכן, אתם יכולים לראות את האינפורמציה בתוך הלינק הזה של גוגל, איך אנחנו נקשים לזה. אבל עדיין מרבית המאגרים בעולם, עדיין מחזיקים את כל האינפורמציות בנפרד, מה שגורם לפעמים בעיה להבין מי הוא מה ומי מותר ומי אסור לעשות. יש עוד הרע בצ'אט, אז נסתכל עליה. כלביה, מישהו כתב, זה היה נכון. אוקיי, אנחנו עובדים בעולם האינטרנט. האם אני יכול להתקשר לחומרים מוגנים? והאם זה מותר או לא אסור? אז קיימים סוגים שונים של קישורים. קישור לאתר, כלומר הסתעפות לדף הבית של אתר אחר מותר, וזה אם תזכרו באחד השקפים הראשונים, שאמרנו מה כן מוגן, מה לא מוגן, קישורים לא מוגנים, לינקים לא מוגנים. כל לינק שאני רואה אותו, מותר לי להיכנס אליו. על פי רוב, נכנסים לדף הבית, אבל גם קישור עמוק, כלומר מותרת הסתעפות לדף פנימי באתר, לא לדף הבית, גם היא מותרת. www.ucc.ac.il/משהו/משהו/משהו/משהו/משהו, גם זה קישור עמוק שמותר לי לשים אותו בתוך האתר שלי. אין אפשרות להגן על זה. שיבוץ, embedding, זה אומר, אני, דף האתר שלי מציג ישירות חומר מאתר אחר. שיבוץ לא העתקתי, אבל הוא עדיין נמצא באתר אחר, אבל הוא מופע אצלי. הדבר הנפוץ ביותר זה סרטים מיוטיוב. אני לא רוצה לעשות לינק לסרט ביוטיוב, שאז אני מקבל את כל האינפורמציה מסביב של סרטים אחרים, ועוד וכדומה. אני רוצה שסרט שעדיין נמצא ביוטיוב, ואני לא העתקתי אותו, יתנגן מתוך האתר שלי. וזה קוראים שיבוץ. שיבוץ כזה מותר, כל עוד שאתם לא יוצרים את הרושם שאתם בעלי האתר השני, ביוטיוב, או קשורים אליו, כלומר, חובה לציית לכל החוקים ולתת קרדיט למקור. עכשיו, במזלכם הרע, עשיתם קישור לאתר שהפך זכויות יוצרים. אם לא ידעתם, אתם לא אשמים. אבל קשה להוכיח אי ידיעה. יחש להיזהר ולא להסתייע באתר כזה ולדאוג לצלק את הקישור עם קבלת הודעה שיש הפרה. ולכן, אוקיי. לפיכך, אם אנחנו רוצים בערך לסכם מה שאמרתי עד כה, כיצד יש להשתמש בחומרים? קודם כל, השתמשו בחומר מורשה, תתחילו עם רשות הציבור. אם אין שם, לכו לרישיון CC תואם. אם אין שם, תבקשו רישיון מהבעלים, לפעמים זה חינם, לפעמים זה עולה כסף. היו מקרים ששילמתי, היו מקרים שפניתי, היה לי תמונה מאוד מאוד מעניינת של פיבונאצ'י, שמצאת, מצא חן בניי, רציתי לכלול אותה באיזשהו אתר, התברר שהופיע בעיתון הודי, מפורסם ביותר, Times of India, כתבתי לעיתון והם אמרו, כן, אנחנו נותנים לך רשות להשתמש בתמונה מהעיתון שלנו. ועד הזה, לא דורשים שום כסף, אתה בא, רק תזכיר שהתמונה באה מאיתנו. הייחוס הוא תמיד מאוד חשוב לאנשים. אז בחומר מוגן שאין בידכם רישיון, תשתמשו לפי שימוש הוגן ותיזהרו, תיזהרו, תיזהרו. כלומר, תטטו בקצרה, משפטים בודדים, אחוזים קטנים, תשתמשו בחומרים שמצאים עובדות ולא יצירתיים, תהיו ערים שאתם לא פוגעים בשיווק הפוטנציאלי של היצירה, תשתמשו למטרות טרנסיטיביות, יצרתם משהו אחר שונה מהמקורי, תפרו חומרים ממספר אתרים ולא מאתר אחד בודד שאתם מנצלים אותו, הגבילו את הגישה לתלמידי הקורס, אל תאפשרו גישה לכל הסטודנטים האחרים, הקפידו שגם בעבודתיהם הסטודנטים יצטטו בצורה נכונה, וחיסמו את הגישה לאחר תום הקורס, הבחינות, האירורים, אין יותר גישה לאתר. אבל מה? פספסתי. מה לעשות? זה בטעות, השתמשתי ביצירה ועברתי על הכללים. הסיכול חשוב נוסף, שהוסף בשנת 2019, ממש לאחרונה, לחוק זכויות היוצרים מ-2007 הישראלי, מאפשר לתקן טעויות אלו על ידי הסרת השימוש בהם.
לכן ובעיקר לאחרונה, האתרים כוללים פסקה ברוח זאת. אנו מכבדים את זכויותיהם של בעלי זכויות היוצרים ומשקיעים מאמצים באיתור בעלי זכויות היוצרים לצורך שימוש בחומרים המופיעים באתר. השימוש נעשה על פי סעיף 27א לחוק זכויות היוצרים תשס"ח 2007. אם לדעתכם נפגעה זכותכם כבעלים של זכויות היוצרים בחומר המופיע באתר זה, אתם יכולים לפנות באמצעות דואר אלקטרוני לכתובת, ופה תבוא כתובת הדואל, בבקשה לחדול מעשיית השימוש ביצירה. אנא ציינו שם מלא ומספר טלפון, וצרפו צילום מסך וקישור לדף הרלוונטי באינטרנט. במידה ונמצא חריגה, אנו נסירה. כלומר, במקרה שלנו, לצורך ההרצאה הזאת, כפי שכתבתי פה, פה הייתי צריך לכתוב עכשיו את האימייל שלי, ואני באמת מבקש מכם, אם אתם תמצאו פה תמונה, שזו שמתי אותה בסדר, לא נתת את הקרדיט המתאים, אני תתבוא אליי ואני אוציא אותה מהרצאה, ותקן את הדבר הזה. עכשיו, מה המקורות שאנחנו לתוצרים זינים? אז יש כמובן מקורות מסחריים, המון, בלי סוף. ואתרים בידי מסחריים קל לקבל אישור, הם מעוניינים למכור לכם. ולכן הם מציינים על פעורה ותלות השימוש ואת משכור וכדומה. אתרים אחרים יש לקבל רשות מהבעלים, ולא תמיד קל לגלות איך להתקשר איתם. דוגמה לאתר עשיר מאוד ופרובלמטי מאוד בקבלת האישור, לפי דעתי הוא הספרייה הלאומית, WWNLI, National Library of Israel, או .il, רוב הרבה חומרים שהם מוגנים, אבל שוב, האינפורמציה מה מוגן ומה לא מוגן לא נמצאת בהם, אלא נמצאת באיזה קטלוג צדדי, ושם אפשר לראות מה מותר ומה אסור ומי עם הבעלים שאליהם צריכים לפנות. אז זה כמובן פרובלמה וכדומה. ותוצרים חופשיים, קיימים מקורות רבים לתוצרים חופשיים, וקטגוריות, קטגוריות Creative Commons, וזה יהיה המשך ההרצאה שלנו עכשיו, איך להגיע אליהם ואיך להוציא אותם. לכן אני מציע שנעשה עכשיו הפסקה, ולכן הפסקה אני אעשה הדגמה, כלומר אני אראה לכם על גבי המסך, איך שולפים חומרים חופשיים ומורשי Creative Commons מספר אתרים חשובים, חלק יפתיע אתכם אולי, נציג קצת לחפש אותם, נבהיר כיצד מבלעים בעת ההורדה את רמת ההרשאות שלהם, ונציין בסוף רשימה גדולה של משאבי מידע נוספים. לכן השקפים הבאים הם שקפים שמכילים הוראות להפניה, חיפוש ושליפה מאתרים נבחרים. אז אני נדגים חלק מהם, ודבר שלישי, מי שירצה אחר כך, אחר הצעה ואחר הדגמה שלי, שירצה לתרגל חלק מהם, אז נוכל לתרגל להם שאני אנחה לכם דרך האתר. אז אני מציע הפסקה, קפה או משהו, 10 דקות, האם זה טוב ביניכם? מי שרוצה יותר, מי שרוצה פחות? אני חושב שרבע שעה זה עד... רבע שעה, אוקיי, אז עכשיו... חוזרים ב-11:30? חוזרים ב-11:30. 11:30 נתחיל אצל ההדגמות. כן, ואימנואל, ביקשו בכל זאת לנסות להחליף מיקרופון, אז תנסה לראות אם אתה יכול. כן, מפתיע אותי, אני משתמש במיקרופון זה כך הרבה שנים, וזה תמיד היה טוב. לא, יש שם איזה משהו בבינמיות, אבל נדבר על זה אופלה. טוב, בסדר. אוקיי, הכנתי 13 כרטיסיות כאלה, ויקיפדיה, גוגל ואחרים, בכל כרטיסייה יש בצורה מאוד ברורה, לפי דעתי, את השלבים מדויקים כדי לראות ולהוציא דברים. אני לא אראה את כל ה-13, זה יהיה יותר מייגע, אני אראה 4 מהם, אתם כמובן אתן לכם את הכתובת, איפה הדבר הזה נמצא, איך תוכלו להוריד אותו וכדומה, ותוכלו לתרגל את זה בבית, וגם לאחר סוף ההרצאה אני מוכן להישאר פה עם מי שרוצה לתרגל יחד איתי. אז בואו נתחיל בראשון, הראשון זה הוויקיפדיה, אני לוחץ פה על הקישור. אוקיי, אני צריך לכוון אותו לאורך הקודל הנכון.
אוקיי. ויקיפדיה, הערה העיקרית שיש אליו הוא שכל החומרים בוויקיפדיה מוגדרים או כ-CC BY או כ-CC BY SA, כלומר, לתת קרדיט וזה הכל, אפשר לעשות במסחר, אפשר לשנות, הכל אפשר לעשות את זה. ראיתי את זה מניסיוני האישי, זו תמונה ששלחתי לוויקיפדיה, וביקשתי שיעשו אותה, ולא ידעתי את החוק, יעשו אותה נון קומרשל, אמרו לי אפשר, זה חייב להיות קומרשל, או שהיא by SA, כלומר כל החומרים שמקורם בוויקיפדיה ניתנים לשימוש חופשי, מותר לשנות אותם ואף לסחור בהם. אוקיי? אז כמובן אני כאן נכנסים לוויקיפדיה, אני יכול להיכנס לעברית, אני יכול פה לכתוב את ה... את ה... את ה... לחפש. מאוד מוזר. לחפש פה דבר מאוד חשוב שלנו, שזה שימוש, טעות כתיב, שימוש הוגן כמובן, וכולכם מכירים את זה. והנה יש לי פה את המאמר הגדול שהתייחסתי עליו על שימוש הוגן, זה שווה לעיין בו, אוקיי? עכשיו אני מזלג על גוגל, יש לי גוגל מאגר תמונות וגוגל, וגוגל מפות, ואני רוצה ללכת, זה דבר קצת מפתיע, אני חושב שהמקור הכי טוב לחפש בו אינפורמציה כרגע זה בבינג. לא יודע כמה מכם משתמשים בבינג, אז בואו נחפש בבינג אינפורמציה אחת ונראה איך הדבר הזה קורה. לחצתי על בינג. אוקיי, קיבלנו את האתר. תמיד מופיעה תמונה מאוד מאוד יפה בתחילתו. אני לוחץ פה, כפי שאתם רואים, תקדו. בוחר פה על images. סליחה, אני בבינג, טעות שלי, בבינג לא נכון. אני בוחר images, כאן למעלה, images, ואני כותב את מה שאני מחפש. ואני מחפש את המילה גלקסי, גלקסיות. לחצתי על גלקסי וקיבלתי תמונות של גלקסיות. אחד הדברים יפים פה שיש פה הרבה נושאי משנה, אוקיי? בצד ימין קיצוני מופיעה המילה פילטר. לוחץ על פילטר. אני מגיע פה ל-licenses, לוחץ על licenses, ופה יש חלוקה מאוד מדויקת. הכל, זה מה שאני רואה כרגע, רק את כל ה-creative commons למיניהם, או public domain, או ב-creative commons, את הקטגוריות השונות שלו. כלומר, בינג נותן לי מיד חלוקה מאוד מאוד מוצלחת לכל הדברים. אני בוחר כרגע ללחוץ על public domain, אוקיי? לוחץ על public domain. כל התמונות שיש נשארו, זזו החוצה, ומה שנשאר לי זה רק תמונות שהן public domain. עכשיו אני יכול כמובן ללחוץ על התמונה, ואני מקבל אותה, ואני יכול לעשות שני דברים. אני יכול ב-cut and paste, כפתור ימני, לעשות copy image, או אני יכול ללכת יותר טוב, יש לו שם sharing, אני רואה את זה, לא רואה את זה, אני צריך לחזור בחזרה, ופה אני אלך ל-save, וב-save אני הולך ל-see all, ואני רואה את כל הגלריית תמונות שאני שמרתי לאחרונה. כלומר, הוא שומר את התמונות עבורי לזמן מסוים, אם אני נרשם לאתר הזה, אז הוא יכול לרשום אותם, התמונות לא יימחקו, אם אני לא נרשם, אחרי זמן מה, שבועיים, שלושה, הם יימחקו, אבל לפחות בשבועיים, שלושה, הם נשמרות. אוקיי? אז עכשיו, אני די בטוח שמה שאני הסתכלתי בו, היא תמונה שהיא public domain, כדי לשחק בטוח, אני הולך ל-visit site, והרבה מאוד מהסייטים האלה כתוב גם מה קורה.
זה דווקא לצערי לא כתוב היה. זה לא היה. מופיע פה באזור הזה בערך, מופיע מה ה... מה... עוד פעם הייחוס לתמונה. אבל ברוב המקרים לא צריך לעשות את זה, מי שכבר עשיתי את הפילטריזציה מראש. אז לכן אנחנו רוצים לראות מה ש... סליחה. רוצים לראות מה לעשות, כפי שאמרתי. מקלישים על לייסנס, בוחרים את הלייסנס שרוצים אותו, מקלישים על התמונה, היא מופיעה. אם הולכים לויזיט סייט, מקבלים ברוב המקרים הנחיה נוספת, מה היה האישור נוסף, מה הייתה הלכות ההרשאה, ואני יכול לעשות cut and paste, או אני יכול ללחוץ על save, או על save all ולראות את זה. אוקיי? ולכן, מבחינה זאת, בינג יותר טוב מאשר גוגל, ושגוגל שאתה רואה תמונה, אין לו את החלוקה הפנימית לרמות השונות, וכזה דיוק, כמו שיש לבינג להרשאות השונות, ולהכנס לתמונה ולחפש בתוכה, די הרבה בעמל ויגע, מה התמונה שאתם רוצים לראות אותה. אני מוכרח להגיד שמעכשיו אני עדיין משתמש בגוגל לחיפושים, אבל להצעת חומרים ולשמור אותם, בגלל האופציה הזאת של הפילטר הזה, המאוד מדויק, אני משתמש בעיקר בבינג. אוקיי? אני עובר עכשיו לויקי מדיה קומונס. ויקי מדיה קומונס למעשה הוא אתר עצום ששייך למשפחת הוויקי, שבתוכו מחזיקים תמונות, ובויקי קומונס אני הולך מחזיקים אודיו, ומחזיקים וידאו, אודיו ותמונות. כל השלושה נמצאים פה, אני אלך לחפש פה את מוצרט. אוקיי. עליתי פה, חיפשתי את מוצרט, הופיעו את מוצרט רבות, ואני עכשיו יכול לבחור האם אני רוצה לראות אימג'ס, בנושא מספר 3 פה, או אני רוצה לראות אודיו, יצירות של מוצרט, או אני רוצה את וידאו, סרטים על מוצרט. אוקיי? נחזור רגע לאימג'ס, ונלחץ על התמונה הזאת, נרד למטה, נלחץ על more details. עכשיו יש הרבה מאוד אינפורמציה. אחת אומרת, אני יכול להוריד אותה בגדלים שונים. אבל לפני זה תראו מה יש לי פה. יש לי פה בדיוק את ההרשאה. זה copyright על דאדן הוברט מוידאו קומונס. וזה הלינק אליו. אני רוצה לקראת תמונה אחרת בכל זאת. תמונה אחרת של מוצרט, ניקח את זאת. More details. אוקיי. Download. והנה, אם אתם נכנסים פה ומסתכלים על ה-attribution, אתם רואים, ג'ון נפוק דליה קואה, public domain via Wikipedia Commons. יש לי בדיוק פה את ההרשאה הנכונה, שאני יכול ב-cut and paste לקחת אותה, ולשים אותה באתר שלי, ולהגיד מאיפה, מה ההרשאה שאני מסתמך עליה. פה לא כתוב המילה CC, אבל כתוב המילה public domain, אני יכול גם לציין את ה-URL מאיפה היא נלקחה, ולכן זה מאוד מאוד עוזר לי. דבר נוסף, אני יכול להחליט האם אני רוצה את זה ברזולוציה כזאת או ברזולוציה כזאת, נגיד אני רוצה ברזולוציה הזאת, ואחרי למטה אני יכול להוריד את התמונה. הנה פה אתם רואים שכתוב פה licensing למטה, הערות מפורטות. לכן, הוויקימדיה הוא נפלא במובן הזה, שנכנסים אליו מקבלים בדיוק את הרמה שאתה רוצה לקבל אותה. ובדיוק אם מותר לך להשתמש או אסור לך להשתמש, ובאיזה תנאים אתה יכול להשתמש בה.
אוקיי? אז הנה, נראה למטה. סליחה, אמנואל, במקרה הזה זה מדובר בפאבליק דומיין. כן. אז לכאורה אתה לא אמור בכלל, לא חייב לשים שום דבר. האם אתה ממליץ כן לשים תמיד? לא, בפאבליק דומיין את באמת לא צריכה לשים שום דבר. היה לי מקרה אחד שאתה אמר, אני פאבליק דומיין, אבל אני מבקש ממך, אל נשים, תן לי קרדיט. נתתי לו קרדיט. זה לא חובה, אבל זה לא חובה, זה הרצון שלך בפאבליק דומיין. ואני ראיתי הרבה מאוד מקרים כאלה, can do whatever you want, but please give me accreditation. אם אתה בוחר תמונה אחרת, ואתה creative core, אני אקדח בדיוק את כל, את הפרט הזה, את כל הפרטים באיזה, אם הוא מדורה מספר 1.0, או 2.0, או 4.0, ואת כל הסיסים למיניהם וכדומה. לכן זה מאוד מאוד נוח, וזה מאגר ענקי, עצום פשוט. אני רוצה להראות לכם, אבל עכשיו, אני רוצה לראות משהו אחר עכשיו, אני לא רוצה, זה אני רוצה עכשיו אודיו, בסדר? אני רוצה את המרש הטורקי של מוצרט. שמעתם רע מאוד, משלא שידרת את זה, איכן נשאר את זה דרך זום, אלא ה... מיקרופון שלי, יש בו גם רמקול קטן, אז נגיע לכם אותו. אבל הרעיון הוא דומה. אני מקבל בדיוק את הדבר הזה, ואני יכול לדעת אם זה פאבליק דומיין או לא פאבליק דומיין, ואיך להשתמש בו. וגם אני יכול, אותו דבר, לגבי סרטים, פה הסיפור קצת פחות מעניין, משהסרטים ברוב המקרים הם סרטים של יוטיוב. הוא יעביר אותי ליוטיוב. ליוטיוב כמובן יש את הכרטיס משלו שמסביר בוודאות איך מורדים ביוטיוב, אבל בואו ניקח את זה בתור דוגמה. לא עולה כל כך. אוקיי. אוקיי. ולכן, פה יש הוראות מדויקות איך מורידים את כל הדברים האלה מוידאו, מאודיו ומאימג', אוקיי? הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם, הנה יוטיוב, יוטיוב מוזיקה, פיקי וויקי. פיקי וויקי הוא אתר ישראלי לתמונות שכולם חופשיות. אפשר ללחוץ על חפש באתר או חיפוש מתקדם, אני אלך חיפוש מתקדם, כפי שאתם רואים יש לו כל מיני טקסטים, אפשר לפי נושאים, מספר תמונה, תאריך צילום, שם צלם וכדומה. אני אקח משהו פשוט, אני רוצה לחפש את תל אפק. הוא לא מחפש לי. לא, אני לא מבין מדוע הוא לא מחפש לי תל אפק. נעשה אולי פה, הנה תל אפק. מחפש, הוא עובד. הוא עובד, אבל הוא עובד לאט. פוס. איך אתה רואה שהוא עובד? פה למעלה, כאן, כן, אז אוקיי, קיבלתי אותו, בסדר? פה נקבל את גלריה, וכל תמונות מישראל, על ידי מתנדבים, הכל חופשי לחלוטין, והן לא שוכנות פה, הן כולן שוכנות באותו אתר הקודם שראיתי לכם, שהוא ויקימדיה, אבל הוא
למעשה אינטרפייס פשוט יותר לתמונות הספציפיות לישראל לתוך ויקימדיה. התמונה הזאת תל אפק, את התמונות של תל אפק אתם יכולים למצוא את זה גם בוויקימדיה, אבל יותר נוח למצוא אותם, את ה-189 התמונות האלה, באתר הזה פה, ופה כמובן אתה יכול לראות כל תמונה, תכף תמונה אחת אני רוצה עליה, מופיעה התמונה עצמה, מופיעה מאוד אינפורמציה מאוד ברורה, הנה, מסוג הרישיון, ממש בצורה שדיברנו עליה, זה CC BY, זה רק ייחוס, תעשה בתמונות מה שאתה רוצה, רק תן קרדיט לצלם, ומי הוא הצלם? הכל כתוב פה. נושא הצלם מועדון ישראל פארקר. אבל למעשה הוא הצלם, כאשר הבעלים זה מיזם שימור מורשת אתרים. לא תמיד המחבר, לא תמיד הצלם הוא הבעלים. אפשר, אם לוחצים על פה, התמונה יורדת, אם פה שולחים אותה לחבר, ופה תמונה אחרת מתוך האתר הזה, בבקשה, הנה תמונה אחרת, ועוד פעם, בדיוק מי הצלם ומי הקרדיט הזה. מאוד מאוד נוח ומאוד מאוד יפה. אמנואל, משהו כן. שלא ברור לי. כן. אם זה אתר חופשי, אז אי אפשר להציג את התמונה באופן חופשי? מה זה, תגדירי לי מה זה אתר חופשי. בתוך, זאת אומרת, כן צריך לתת לו לא, עכשיו... לא, אני לא מה? מבין. מה? לא מבין את המושג אתר חופשי. מה שאתה אמרת, שזה בעצם, איך קרה? Public Domain. זה, האתר הזה, כל, האתר הוא לא Public Domain, התמונות באתר הם Public Domain. שזה אומר שאי אפשר לשים אותם בלי לתת את הקרדיט? לא, כל התמונות האלה, התמונה הזאת היא לא Public Domain, התמונה הזאת היא, Creative Common by. היא מתנהגת כאילו public domain, את יכולה לעשות איתה מה שאת רוצה, אבל את חייבת לתת קרדיט לצלם. ואיך את נותנת קרדיט לצלם? את כותבת CC, איך? המילה by, ואחר כך את שם הצלם. CC by ישראל פרקר, ונותנת את הלינק לאתר. את קרדיט מלא, זה שם הצלם, או שם הסופר, או שם המחבר, פלוס לינק לאתר שממנו זה נלקח. אז חלק מזה, בהרבה מאוד מקרים אנשים נותנים את הקרדיט לשם, לא תמיד נותנים את ה-URL של האתר, למרות שזה כן צריך לתת אותו, אבל זה לא פאבליק, זה לא פאבליק דומיין. אוקיי, וזה אפשר לראות רק מהפרטים על התמונה, כמו שהראית עכשיו. זה, אני חושב שפה זה מסודר בצורה יוצאת מכה נפלאה, שכל התמונות פה, כל האלפי תמונות שיש פה, בכל תמונה יש גם הסברים וזה, אבל יש גם את האינפורמציה המדויקת לחלוטין. אוקיי, תודה רבה. אינפורמציה מדויקת נוספת, בוויקיפדיה האינפורמציה היא מאוד מאוד מסודרת גם כן, בוויקימדיה, והשלישי ברמת הסידור שלו בעיניי, זה הבינג, שנותן להפחות קריטריונים של קטגוריות, שאפשר לוודא אותם, אני לא הצלחתי להראות לכם את זה פה, אבל אפשר לוודא אותם. כן, מרינה. אפשר לשאול? אפשר לשאול? אמנואל, תודה. קודם כל, הרצאה מדהימה. תודה רבה. דבר שני, ויקיפדיה, בין כל האתרים שמאפשרות לנו לקחת תמונות שהם CC ו-Public Domain, הם בדרך כלל אתרים חופשיים. ועכשיו, מה אני מתכוונת שאני אומרת אתר חופשי? שמספיק שאני ארשם לאתר, אני לא צריכה להכניס את תעודת זהות שלה, אני נרשמת בשם להשתמש סיסמה, במקרה טוב אני נותנת את האימייל שאני יכולה תמיד להחליף, ואני מכניסה כל תמונה שאני רוצה. עכשיו, לקחתי תמונה שמוגנת בסופר זכויות יוצרים, הכנסתי אותה ב-CC4, כתוב שאני יוצרת. הגיע מישהו לא משנה, מאיזשהו אוניברסיטה, ראה תמונה בשם שלי ב-CC4, העתיק אותה באתר, קיבל תביעה מיד או לא מיד, אחרי חצי שנה מהארגון, מבקש ממנו כאילו לשלם סכום גדול על השימוש. האם הוא מוריד את התמונה מיד, זה עוזר לו? אם הוא היה מוריד אותה מהר מאוד, כמו שראיתי, והיה באתר הזה, אותו פסקה שאמרתי, שאם מצאת את זה, נא להודיע לי, זה לא 100% היה עוזר, אבל זה לאחרונה משמש
בכמה משפטים שהיו כבר באמריקה ואחרים, שימש טענה מספיק טובה שבגלל העושר העצום שיש, אי אפשר תמיד לדאוג בזה, וזה את השגיאה בתום לב, בוא נגיד, בהרבה מאוד מקרים זה יעזור. תודה רבה. זה לא גרנטיה, אין לי גרנטיה לזה שזה יעזור, אבל בהרבה מאוד מקרים זה יעזור. וזה גם נותן לגיטימציה, אני רוצה פה להתייחס על האם לכתוב על התמונות פאבליק דומיין שהן פאבליק דומיין. אני חושבת שזה נותן לגיטימציה על כל תמונה, לא משנה שהיא פאבליק דומיין, לכתוב האם היא פאבליק דומיין, האם היא סיסי, ומאין אנחנו לקחנו אותה. כי אחר כך לפחות תהיה לנו אסמכתא שלקחנו אותה ממקור פתוח. זה נכון, ושמעתי גם בסעיף, אם אני התקשרתי לאתר, שהוא היה אתר רמאי, איך אני אוכיח את זה? אני אגיד, התמונה נלקחה מהאתר הזה, בואו נבדוק את האתר הזה ונראה שהם הוא רמאי. ולכן, חוץ מזה שאני חושב שזה גם מכובד להגיד, זה יוצא טרנספרנסי מלא. גם אנשים, אמרתי, כמו שאמרתי קודם, קופירייט לא צריכים לרשום, אבל שווה לרשום, זה נותן אינדיקציה נוספת למקור וכדומה. ולכן התשובה היא כן, כותבים פאבליק דומיין. פאבליק דומיין, את מציעה פאבליק דומיין ואת המקור, 100%. את המקור, כן, אני מציעה תמיד לכתוב את המקור בשבילנו, אפילו לא בשביל ציבור, אבל בשבילנו. מסכים 100%, כן. אבל פה, זה אתר מאוד מסודר, שהוא כותב, נותן אינפורמציה מאוד מסודרת, הוא כמובן עושה את זה משום שהוא חבר בוויקימדיה, שחייב אותו לעשות את זה בצורה הזאת. אז גם כל מה שברור שוויקימדיה, 100% בסדר. מה שיש בבינג ובגוגל, בינג המסודר והגוגל הפחות מסודר, אחרי שאני עושה את כל הפילטריזציה, עדיין בתמונה למטה כתוב, there might be some copyright on this, הם מגינים על עצמם קצת, ולכן אמרתי צריכים להיכנס לתוך, לעשות, להיכנס לתוך האתר עצמו, visit site, ושם על פי רוב מופיע אינדיקציה אם זה כן חופשי או לא חופשי. זה הרבה עבודה, אני מסכים, זה הרבה עבודה וזה תרדה, אבל הסכנה היא סכנה גדולה, וצריכים להיזהר מזה. אחרת, הכל גנוב. אוקיי, אתם רוצים שאני אראה לכם עוד אחד, או אתם מספיק? אולי תראה לנו עם יוטיוב, איך משתמשים, איך רואים את הדברים האלה ביוטיוב. אוקיי, יוטיוב. וימאו, יש אחר כך מרשימת מקורות, אתם רואים שתכף אני אראה לכם אותה. יוטיוב, איפה יוטיוב? הנה יוטיוב, אוקיי? יוטיוב מאוד פשוט. יוטיוב, אני רוצה לחפש... אוקיי, הנה. אתם רואים את הדבר הזה? אני מציע לכם להסתכל על זה בכל מקרה, אני לא אראית את זה, זה הרצאה מרתקת במתמטיקה. הדבר שלנו 3x פלוס 1 יוצא מתי יפה, וזה הדבר שאני רוצה אותו, כן? עכשיו, מה אני רוצה לעשות עם זה? אני רוצה... אני נותן להרצאה מתמטיקה, ואני רוצה מהאתר שלי, שהסטודנטים יראו את הסרט הזה. יש שתי אפשרויות. אחת, לראות מה הלינק שלו, אני פשוט ללחץ, פשוט ללחץ עליו פה, הוא יתחיל לנגן, כן? אני אעצר את הנגינה, אני מעתיק את זה פה למעלה, ויש לי את הלינק. זה מאוד פשוט. בסדר? אתם רואים? אבל אני לא רוצה שזה יקרה, ושאני לא רוצה שסטודנטים יראו את כל האזור הזה מצד ימין עם כל הקשקושים, ושאני מפחד שהם יברחו לי באחד המקומות האלה, אני רוצה שלמרות שזה נשאר ביוטיוב, זה ינגן דרך האתר שלי, מה שאני קורא embedding. לכן אני, לעשות את זה, אני יורד פה למטה על המילה share, לוחץ עליה, אני הולך פה ל-embed, לוחץ עליה, אני לוחץ פה על copy, וכל הדבר הזה שנצבע בכחול, עכשיו הוא הותק אליי. ועכשיו בתוך האתר שלי, אני שם את הדבר הזה, בתוך, אני נכנס למודל למשל, ואני שם את הדבר הזה בפנים. מה שזה גורם לכך, זה גורם לכך שהסרט שעדיין לא התקתי אותו, אסור להעתיק סרטים מיוטיוב. הם מאוד מקפידים על זה. הוא עדיין נשאר ביוטיוב, אבל הוא ינגן ישירות בתוך האתר שלי, בלי כל הקשקושים מסביב, אם הסטודנט רוצה והוא לוחץ על איזה כפתור שם, הוא כן יראה את הקשקושים האלה, אבל אחרת הוא לא יראה אותם, והדבר הנוסף שאני רוצה להגיד הוא שאפשר קצת לשנות פה, למשל פה כתוב שהגודל הוא 560 על 315, אני מצאתי שזה קצת קטן בשבילי,
אז נניח אני כותב 720 על 400, ולכן יכול גם להגדיל את התמונה בצורה נכונה. אבל כל הרעיון של הדבר הזה נכנס לזה. זה כל מה שצריך לעשות ביוטיוב. עכשיו ביוטיוב יש כלל. אם אופציית האמבד נשמרה, זה אומר שהיוצר הסרט הסכים שיעשו לזה אמבד. לא צריך לבקש שום רשות מיוחדת, זה חלק מהכללים של חברת גוגל, שהיא הבעלים של יוטיוב. עצם העובדה שהצלחתי לעשות אמבד, נתן לי כבר את ההרשאה לעשות אמבד. וזו הצורה שבה זה עובד. עכשיו יש לי גם פה, אחד הכרטיסיות שאתם תראו, יש לי גם את וימאו, אחד המתחרים של יוטיוב, מאוד דומה. הכפתור נמצא במקום שונה, אבל אם תעקבו בצורה מסודרת, סעיף אחרי סעיף, אתם תראו את הדבר הזה, הנה, פה זה וימאו. עכשיו ביוטיוב יש גם, ביוטיוב זה מאוד מאוד יפה, יש גם מוזיקה. חופשית שאפשר להכניס אותה. סליחה רגע, אימנואל, לפני שאתה ממשיך, מה ההבדל בין זה לבין פשוט שאני שמה קישור ליוטיוב? אני אחזור עוד פעם. למקום המתאים. אוקיי, אז אני חוזר לזה עוד פעם, ברשותך, בסדר? אם הייתי שם את הקישור, את הקישור הזה שפה את רואה אותו למעלה, בסדר? היית רואה גם את כל הקשקושים האלה. את כל האינדקס הזה שרץ, אתה רואה איפה אני רץ כרגע? כן. אני לא רוצה שהסטודנט יראה את זה, זה ימשוך את תשומת ליבו. הוא, במקום לראות את הסרט, הוא לא יגיד, פה הייתם משהו נחמד, אני אעבור עליו. לא, אני רוצה שיראה אך ורק את הדבר הזה. אבל אני יכולה כעיקרון לשים קישור, כן? כן, לא, קישור תמיד מותר. קישור לא מוכן, קישור תמיד מותר לכל רמה שהיא, את רואה פה יורדים רמה. זה, זה, זה אתר הבית, כן. ירדו רמה אחת למטה. ואימנואל, ואז אם אני שמה את זה בצורת קישור, או בצורה של שיבוץ, כמו שהסברת, אני לא צריכה לכתוב מתחת לזה שום זכויות יוצרים. לא, לא, בקישור את בוודאי לא צריכה לכתוב. ואם זה שיבוץ? בשיבוץ? לא, את לא צריכה לכתוב גם כן, מפני ש מה שיופיע זה כל זה. יהיה ברור שזה למעשה יוטיוב, ותופיע פה בצד עוד תמונה, עוד כפתור אחד, שיהיה כתוב עליו כפתור יוטיוב. למה? אם הסטודנט ילחץ על הכפתור הזה, הוא ייכנס כן לכל מה שנקרא הקשקוש הזה. הוא לא יכול למנוע אותו מלהיכנס. עוד שאלה, אם הקורס הוא עולה לקמפוס IL, זאת אומרת לאיזשהו משהו פתוח, אפשר להכניס את זה? פתוח מאוד, כן. האם אפשר לעשות את השיבוץ? כן. אני עשיתי מוק, לא לישראל דיגיטלית, עשיתי מוק באנגלית ול-EDX המקורי, ושמתי שם סרטים בשיבוץ. אין שום בעיה, והם מאוד קפדנים ובודקים, וזה הכל עבד בסדר. כן, שיבוץ 100% לגיטימי, בתנאי שאת לא ברמה ואומרת זה ממני. אוקיי. תכתבי גם למטה, taken from YouTube. אבל זה כבר, זה משני. בסדר, תודה רבה. אני רוצה להראות לכם... שאלה, לפני שאתה ממשיך באמבד, כתבתי בצ'אט, יש לפעמים, אני רוצה שהסטודנטים יראו את זה לא מההתחלה, אלא מאיזה נקודה רלוונטית. אז אני יכול לעשות את זה באמבד? כן, יש פרמטר ש-T שווה משהו, או ST started, אני לא זוכר בדיוק כרגע, אם אתה רוצה אני יכול למצוא לך את זה, בחלק מהאתרים שלי אני מתחיל באמת מרגע מסוים וגומר ברגע מסוים אפילו, כן, ניתן לעשות את זה. זה פרמטר בתוך כאן, בהמשך הזה זה עושה, בדיוק. תודה. אוקיי, ניכנס רגע לזה, ליוטיוב הזה, שהוא מעניין. יש לי פה אודיו לייברי, יש לו מוזיקה חופשית, יש לו סאונד אפקטס. אז מוזיקה חופשית, הנה, אני אקח את זה, אני יכול לנגן אותה, פה יש, תורים את ההוראות, הערות על הרישוי, אבל אם אני לחץ עליה, אני חושב פשוט צריך לנגן אותה. סליחה, איפה זה?
הוא מנגן. או אני יכול להוריד אותה אליי, דאונלוד. הדבר השני שיש זה סאונד אפקטס. ילדים משחקים, ילדים, זה מכונית עוברת, מכונית עוברת ברחוב למשל. אנחנו לא שומעים את זה. אתם שומעים את ה... לא שומעים כי אתה צריך לתת הרשאה בזום, כדי שישמעו. לא, יש לי פה רמקום של נגן, אבל הוא מאוד חלש. כן, הוא שומע אצלך, אנחנו לא שומעים כי אתה צריך להדליק את ההרשאה בזום. לא מיקרופון, יש לי רמקול שמנגן בנפרד, לא במחשב. אבל טוב, הוא חלש מדי. אבל הרעיון הוא שאני יכול להוסיף מוזיקה ויצירות מוזיקליות חופשיות דרך יוטיוב. דימאו, מספיק עם המוזיקה הזאת. וימאו מאוד מאוד דומה ליוטיוב. אוקיי, אז אני רוצה לעבור על מה שיש כרגע ולעבור לנושא חדש. יש לי ויקיפדיה, גוגל מאגר תמונות, גוגל מאגר מפות, בינג מאגר תמונות, בינג מעבר סרטונים, אבל רובם מופנים בסוף כמה ליוטיוב. ויקי קומונס, ויקי מידיה קומונס, פליקר, שהוא אתר מסחרי, אבל יש בו קצת תמונות טובות, יוטיוב ראשון, ויקי ויקי, וכדומה. ועכשיו אני רוצה לדבר על מקורות נוספים, אז אני יוצא מזה ואני מעלה מחדש את ההרצאה שלי. יש ויקי מידיה, גוגל, גוגל תמונות, גוגל מפות, בינג תמונות, בינג סרטונים, ויקימדיה קומונס, סיסי סרצ' שזה קטלוג מרכזי לאתרים רבים, כרגע מציע תמונות, בעתיד הוא גם יצא אודיו וסרטונים, אבל בכולם, קריאטיב קומונס, עשיר מאוד מבחינה זאת, פליקר, יוטיוב, עוד יוטיוב, ומאו, ויקי, אוסף הצילומים הלאומי שדיברתי עליו שפתוח לכל, ואפשר לעשות מה שרוצים, להוריד מה שרוצים, אבל אסור לשנות את התמונות בשום פנים ואופן. ומקורות נוספים. אין סוף, יש בלי סוף, זאת רשימה חלקית בלבד. אבל זה אתרים די חשובים, וחלק מהאתרים האלה, כמו האתר הזה, PD Archive, ערבים מלמעלה, הוא מכיל רשימה של 35 אתרים חופשיים נוספים, וזה שאחריו ה-site point, מכיל רשימה של 120 אתרים חופשיים אחרים. כלומר, פה יש לי אתרים על אתרים על אתרים, ברמות שונות, הרוב פה תמונות חופשיות או סיסי, חלק בתשלום וכדומה, ולכן צריך לבדוק כל דבר ודבר מה שעושים אתם, אוקיי? עכשיו, כל מה שדיברתי עד עכשיו, זה תמונות קטנות. סירות קטנות, זאת אומרת, לקחתי תמונה, לקחתי מאמר ולקחתי זה. אבל יש לנו דברים חופשיים, או קריאטיב קומון, גדולים, קורסים שלמים. וכמובן, שהכי מפורסמים היום זה המוקים למיניהם. אז יש לי פה רשימה של ארבעה המוקים הראשיים שמעניינים אותנו. אחד זה קורסרה מסטנפורד יוניברסיטי, השני זה Open EDX, Open Education, Open Learn, טעות שלי, אוניברסיטה הפתוחה האנגלית, השישי זה EDX מ-MIT ומהרווארד, וקמפוס גוורמנט IL, שהוא למעשה אותו תוכנה בדיוק של EDX, שהוא הישראלי. זה למעשה היום, שלושת אלה, אחת, שתיים, שלוש, הם שלושת המוקים העיקריים, שזה לא רק תמונות, זה קורסים שלמים ומלאים. יש דרך אגב הרבה יותר משלוש, יש אני חושב 40-50 מוקים, אתרי מוקים בעולם, ולכן אני שואל שאלה, איך אני מגיע לאחרים? אז למזלנו, יש שלושה קטלוגים של קורסים לכל אתרי מוק. הכי מפורסם זה קלאס סנטרל, אבל יש גם מוק ליסט, ויש גם מוק.org, כל אחד מהם נותן לכם את כל המוקים שישנם, ולכן אתם תראו שם מוקים שאתם לא הכרתם אותם בכלל, וכמות המוקים היום, קורסרה ו-EDX,
משוויצים, שלכל אחד יש בערך בין 1,000 ל-2,000 סרטונים, בקטלוגיה האלה תמצאו עשרות אלפים של סרטונים. יש קטגוריה אחרת, גם ראשונה, שקוראים לה כאן אקדמי, לא יודע כמה שמעתם על זה, זה אוסף אדיר של אלפי סרטוני הוראה קצרים, כל אחד בערך 10 דקות ולא יותר, אבל מאוד סיסטמטיים אחד אחרי השני, זה בחור צעיר בשם כאן, בחור אמריקאי ממוצא בנגלדשי, רובם הם CC by NCSA, והם נמצאים ב-www.canacademy.org. עד לפני שנה וחצי היה לנו פרויקט ישראלי, שלקחנו בערך 3,000 סרטים מהם, ודיבבנו אותם לעברית, ושמנו אותם באתר בשם HebrewCan. עכשיו אולי הזאת נפסקה, סיבה היא מאוד פשוטה, אין לנו כסף לעשות את זה יותר. ויש כבר חיקויים רבים אחרים ישראלים, שהם לא במסגרת של HebrewCan, שלקחו את הרעיון של כאן אקדמי, אבל עדיין יש בו בערך 3,000 סרטים שאפשר לראות אותם, רובם מתאימים לבתי ספר תיכוניים ואולי לשנה הראשונה באוניברסיטה. מקור טוב מאוד להוראת המדעים, זה הלינק שנתתי פה בעמוד האחרון. אז זה קורסים. אני עכשיו לא רוצה קורס, אני רוצה חומרים. אז יש משאבי הוראה פתוחים שהזכרתי קודם, OER, Optum Educational Resources, של חומרים נבחרים, קורסים וכדומה, ושלושת המפורסמים ביותר זה cnx.org של OpenStax, הרבה ספרים טובים באנגלית כמובן, ברובם מדעי הטבע, יש OCW של MIT, שזה כל ההרצאות שמעבירים אותם ב-MIT, לא בצורה של אתר פעיל, אלא בצורה של קבצים. להפתעתי זה זכה לא להצלחה גדולה, בשמועות אומרות שמי שלקח את כולם ותרגם את כולם, זה הסינים. הם משתמשים בזה הרבה מאוד. ויש חברה שאני לא יודע למה היא שייכת בדיוק, קוראים לה בוקבון, שיש לה ספרים מאוד מאוד נחמדים, בהמון נושאים, והסיבה שהם ספרים האלה חופשיים לחלוטין, ממש חופשיים, היא שבתוך הספרים יש גם הודעות. המודעות הן מממנות להם את הספרים. לאחרונה הם התחילו אותי ספרים קצת יותר שמנים, בלי מודעות, שעולים כסף. אבל עדיין יש כמה מאות ספרים מאוד טובים של דבר הזה. ספריות. ספריות ברשות הציבור, אז יש לנו פה כאן את בן יהודה, שזה כל הספרים, הכוונה שזה כל הספרות היהודית, אבל זה רחוק, רחוק, רחוק מזה. יש היברו בוקס, שזה ספרים יותר מסורתיים ודתיים. ויש פרויקט מאוד מפורסם באמריקה שקוראים www.gutenberg.org, של בערך 40,000 ספרים שהמחבר שלהם מת לפני 70 שנה. ופה יש סיפור קטן. אמרתי ש-70 שנה זה המספר הנפוץ ביותר, לא בכל הארצות. אוסטרליה למשל, זה הולך ככה. החוק הנוכחי אומר שזה 70 שנה משנת מותו של המחבר, או מ-31 לדצמבר של שנת מותו של המחבר, אבל כל המחברים שמתו עד 1955 זה רק 50 שנה, לא 70 שנה. לכן ספרים מסוימים של סופר בשם אדגר ואלאס, סופר מתח אמריקאי מאוד ידוע, שרציתי לקרוא אחד מהם, וזה קראתי אותם בילדותי ורציתי לקרוא אותם עכשיו, לא מצאתי אותם בגוטנברג, אבל www.gutenberg.org.au, אוסטרליה, כן מצאתי אותו, הוא מת לפני 60 שנה. כלומר, הוא לא יכול להופיע בגוטנברג האמריקאי, אבל הוא כן מופיע בגוטנברג האוסטרלי. יש כמה ספריות מוקלטות ברשות הציבור. ארכיון, ליבריקס וכדומה, זה... הארכיון זה ישראלי, וליבריקס הוא מתנדבים מחוץ לארץ שקוראים באנגלית ספרים. עכשיו, על חלק מהתמונות שפרסמתי, כתבתי למטה את הקרדיט. וחלק בכוונה לא כתבתי. לא כתבתי כדי להראות לכם שאני יכול
ורשאי לכתוב אותם בסוף. ולכן כתבתי שבעמוד 6, בסייט 6, התמונה שקוראים לה question mark copying, היא מויקיפדיה, וכיוון שוויקיפדיה היא CC by SA. בעמוד 12 יש לי תמונה שנלקחה מאלסנדריה אופן דאטה, והיא CC by. בעמוד 16 יש לי Fair Use, התמונה ששמה Fair Use הופיעה באתר הזה. אוקיי? פה יש גם, פה בשקף 18, יש לי גם את האתר של אוניברסיטת חיפה שמטפלת בכל הנושאים שדיברנו עליהם, של קליניקה למשפט, טכניקה וסייבר, והדבר הזה. אוקיי. למעשה בזה גמרתי את ההרצאה, ועכשיו אפשר לעשות שני דברים. לסגור את העסק, להגיד לכם תודה רבה, ולהעלות לכם בצ'אט אולי לינק לשאלון קטן שאני אשמח מאוד אם תמלאו אותו, או אם אתם רוצים... יש אולי, אפשר אולי לשאול שאלות? תמיד, תמיד. ואפשר גם לתרגל. Okay. את הקובץ הזה, okay. אם תורידו את הדבר הזה, הופה, סליחה. אני מצטער, האתר שלי, לא יודע מה קרה לי. האתר של, הקובץ שקרצתי בצד, שהיו בו שני סליידים בכל פעמוד, זה הכתובת שלו. אני אשים אותה תכף בצ'אט. אם תורידו אותו, יש לנו את כל ההרצאה שלי, עם כל הכרטיסים גם. אוקיי? את רוצה לשאול גברתי, בבקשה. כן. יש לי שאלה ככה עקרונית שאני מתלבטת לגביה. אם אני בונה מוק בשביל קמפוס IL, או מוק בשביל משהו סגור, ואני מתבססת על מצגות של אנשים אחרים, אני לא לוקחת את זה, זה as is, אני כן עושה לזה שינוי. אבל אכן לא משתמשת במידע שלקחתי מאנשים אחרים. האם אני חייבת לתת קרדיט? איך אני נותנת קרדיט וכל הדברים האלה? אני רוצה לדעת את האופן שלו. זה מידע טקסטואלי או מידע ויזואלי? טקסטואלי יותר. טקסטואלי, אם את... לא שומעים אותך. לא, אני חושב. כן. טקסטואלית מאוד חשוב מידת השינוי. ברור שאנחנו כל הזמן משתמשים בחומרים של אחרים, שאנחנו מדברים, שאנחנו קוראים וכדומה. אם את נגיד קוראת את העסק הזה, לוקחת את הספר וסוגרת אותו, וכותבת לבד מה שאת מבינה מתוך הדבר הזה, זה לגיטימי. אם את מעתיקה ממש מה שעושה עם וריאציות קטנות, זה לא לגיטימי. אבל כמובן, יש נקודת ביניים, לך תוכיח את זה ולך תוכיח את זה. כן, בטקסטואלי אני חושב שהסכנה, שתפיסו אותך, נגיד שאני משתמשת, היא יותר קטנה. בתמונה, או בגרף, או בטבלה, שהפי הראשוני עדיין נשאר בפנים, ואומרים, אני מכיר את זה, זה למעשה וריאנט של משהו כזה, ולא נתנו לו את ה-SA, ולא נתנו לו את הרשות לעשות מודיפיקציות, אסור לעשות את זה. ואם אני השתמשתי ברעיון, בוא נגיד שמרצה מסוים נתן איזשהו רעיון לתרגיל, שזה משהו ייחודי, ואני עושה את זה בנושא אחר, אבל הרעיון הוא שלו. אז אני כן צריכה לתת קרדיט? לא. יפה, יפה, נימוסי כן, באופן מבחינת נימוס כן, אבל אין חובה מפני לרעיונות, אין קופירייט, זה מופיע בשקף מספר 8. אוקיי, okay. עכשיו, אם אני מבססת את זה על ספר, ספר באנגלית, ואני כמובן מתרגמת את זה לעברית, אבל שם אני כן מבססת את זה ממש, גם באופן רעיוני, ואני כן רוצה לתת, אז אני נותנת את זה כמו שמקובל, נגיד בשקופית האחרונה, או באיזה מקום בתוך מוק אני יכולה לתת יותר קרדיט. כן, לתת את זה בסוף בתור קרדיט, בסוף, או לתת את זה בסוף, בגוף, בדף עצמו למטה, זה אותו דבר, זה לא חשוב, איפה זה מופיע, זה צריך להופיע, כן? השאלה היא גם אם הספר שהלך לעשות את זה, אם זה, אם הספר היה קופירייט, לקחת את אותו, לקחת חלק ממנו, שכותבים ביקורת על ספר, ומצטטים כמה משפטים פה ושם, חוץ במקרה הזה של פורד, ופורד לא ציטטו, העתיקו 400 מילים בדיוק,
שינוי, אבל 400, 2 פרומיל, ובכל זאת קיבלו על הראש. אבל זה ספר לימוד, במקרה שלי אני מלמדת לפי ספר לימוד, נגיד בכימיה, ואני מבססת את זה על ספר לימוד, זאת אומרת, אני לא המצאתי את זה. זה גם, אז איך, מה אני עושה? בקשה מאוד. עדיף לא לתת שום קרדיט, שום דבר? מה זה מבססת? תגדירי לי מבססת יותר. אוקיי, הגדרה, נגיד הגדרה של מה זה חימצון, תגובת חימצון, אני לוקחת אותה מספר. אני חושב שהגדרות נכנסות לקטגוריה של רעיונות, ופה אין בעיה גדולה. נגיד שחמצן זה, נגיד שמיים זה H2O, זה נכון בכל שפה ובכל נושא, כן. אז חלק יגיד מים מורכבים H2, מורכבים שלנו, או במים יש H2O, זה לא משנה, זה רעיון, זה עובדה. עובדות, המצב הוא יותר קל מאשר בפיקציה, ששם כמובן זה המצאת מוחו של המחבר. ואם זה מידע ויזואלי, כמו נגיד פירמידת למידה, אם אתה מכיר, שיש דבר כזה ש... אז אני, ואת הפירמידה עצמה, יש אין סוף גרסאות של התמונות וכאלה. על בלום? או של בלום, או שיש של... בוא נגיד ניקח את בלום, טקסונומיה של בלום. ניקח בלום. בלום, לא, זה פירמידה וזה אין סוף. אבל אני מערב לך שתמציאי הרבה פירמידות של בלום שהן חופשיות לחלוטין, שהן פעם בגדומים. אני מצאתי. כן, כן, יש הרבה מאוד, אני פשוט חוששת שברגע שאני מכניסה את זה למוק, שיגידו לי כאילו... לא, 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 שוב פעם, אם במוק זה פאבליק דומיין, ואת תכתיבי למטה פאבליק דומיין, כמו שאמרה מרינה, כדי להיות בטוח שאנשים אחרים מבינים שזה פאבליק דומיין, ולתת קצת קרדיט לאיפה זה לקחת. או זה קריאטיב קומון, ותעתיקי את ההגדרה של קריאטיב קומון, גם המוקים הקשים, EDX וקורסרה יקבלו את זה. אוקיי, תודה רבה. הם לא צעקו עליי שאני עשיתי את זה, בסדר? אימנואל. כן. שלום, רציתי לדעת אם הבנתי נכון את המפגש. למעשה מותר להשתמש בהכל, אלא אם כן אני נותנת קרדיט. לא, בדיוק הפוך. מה? אסור להשתמש בכלום, אלא אם קיבלת רשות. הרשות היא מקבלת בשלושה דרכים. אם זה פאבליק דומיין, זה רשות לכל העולם, וילדיו להשתמש בזה. זה הוכרז פאבליק דומיין, חופשי לכל. שירות אחרת זה קריאטיב קומון, אומר, אני בעל העסק, עדיין שלי, אני מרשה לך להשתמש, אבל בבקשה, תגיד, תן לי קרדיט, או אל תשנה יותר מדי, או אל תעשה בזה דבר מסחרי, או את כולם ביחד. השלישי אומר לא, 100% שלי אסור לך לגעת בזה, אסור לך להסתכל על זה, אבל מה? כיוון שצריך איזון בין החיים, בין החיי קדמה לבין הזכויות של היוצר, מצאנו את זה קונט שקוראים לו fair use, שאם לוקחים מזה חלקים קטנים שלא פוגעים בפרנסתו של האיש על ידי זה שמקטינים את התפוצה שלו, שלא לא, לא, לא משנים בצורה מהותית את מה שהוא רצה להגיד, את כל 4 הכללים ששמתי שם בזה, ומתנהגים בזהירות גדולה, ומבינים שכן אפשר לתבוע אותך בבית משפט, אתה יכול להשתמש בזה. אבל ראשך בסכנה. כדי להגן קצת על עצמי, יש לקונץ הזה עכשיו שאומרים, אם מצאת שהשתמש עם משהו לא נכון, אנא תודיע לי, ואני אסלק את זה, זה קצת מגן עליי. אבל ראית, במקרה של פורד, זה לא יגן עליי בכלל. על 2 פרומיל הם שילמו 250 אלף דולר קנס. כלומר, התשובה היא, הכל גנוב. אלא אם אמרו לך, זה לא גנוב, או בפייר יוז השתמש לגרד קצת מהשטח. אין דבר כזה, זה הופיע באינטרנט, זה פאבליק דומיין, זה לא נכון. תודה. כלומר, המצב הוא קשה, ולכן יש את הקבוצה הזאת שכך אוהבת את ה-information is free, אבל כמובן שזה מין תנועה שקצת התקדמה, אבל היא עדיין למטה, ופתרון הביניים זה CC ב-Creative Commons, או במקרים אחרים, GPL, שזו קבוצה אחרת ששייכת יותר ל-MIT, זה רעיון אחר, אבל די דומה. יש הגבלות, אבל נשחק לפיהן. אמנואל, יש לי שאלה, אפשר? ודאי, ודאי. מה לגבי... עד אמצע הלילה. תודה, אגב, הרצאה מצוינת. רציתי לשאול מה קורה עם נושא של זכויות יוצרים עבור הקלטות של הרצאות של מרצים שעולים למודל,
איך אפשר להגן על הזכויות יוצרים של ההרצאות האלה, מפני זה שסטודנטים יכולים אחר כך לקחת ולעשות בהם איזשהו שימוש חיצוני? אופן פרקטי אתה יכולה. תביא אותם לדין. ברור זה שלך, ברור שההרצאות האלה מוגנות. הרצאה זה מידיה, זה לא חשוב. הרצאה, סרט, תמונה, טקסט, הכל מידיה, זה שלך. האם צריך להוסיף איזשהו משפט עבור הסטודנטים שידעו אני חושב שאם את רוצה להגן עליהם, את צריך להוסיף משפט, ההרצאות האלה הן מוגנות בזכויות יוצרים, כדי, הן מוגנות, אבל שווה לרשום את זה בכל זאת, כדי שהמתעניינים, לא ידעתי, לא שמעתי, לא ראיתי, לא הסבירו לי, לא יגידו לא נכון, כן? כמו ששלטי דרכים אומרים איך לנסוע, אסור לנסוע מעל 90 קילומטר, אבל יש שלט שמזכיר לך את זה עוד פעם ועוד פעם, שאני אומר כן, לפי זה צריך להכניס את זה, האם זה ימנע? בוא נתנים. מישהו לקח עכשיו מצלמה, זו, אין אפילו, מצילם את המסך הזה, יש עוד כל ההרצאה שלי, נכון? לכן באופן פרקטי אני לא יודע איך אפשר למנוע, וזה אחד הצרות, שחלק מהמרצים אומרים, אני לא רוצה לדבר באינטרנט, משום שאני בזה פתאום עושה את עצמי מיותר, אנשים במקום לבוא לשמוע את ההרצאה שלי, יסתכלו באינטרנט. כן, אבל אני חושב שזו שאלה שמלווה אותנו שנים אחורה, וקשה מאוד להצביע על מרצה שהפך להיות מיותר בגלל הקלטה של שיעורים. בוודאי, בוודאי. שני, יש עדיין סוגיה פתוחה בין באמת בעלות. אני קראתי כמה מרצים לא הרשו לי להעלות אותם לאתר בזמנו, למרות שהרצאה נהדרת, אותה מרצה אמרה לי, אני לא רוצה, המוסד השאחר יגנוב את ההרצאה שלי וכדומה, אני מכיר. ואם היית מפרסמת ספר, ובספר יש נגיד תמונות שצילמת, הוא יכול להעתיק את זה. כן, אבל בספר יש לי קרדיט. גם בהרצאה יש קרדיט, זה לא שכנע. אבל אני מכיר עם אלי, שהמקרים קטנים, אבל יש מקרים קטנים מאוד, הרבה אוניברסיטאות, אם אני בונה הרצאה למי שייכת, לי או לאוניברסיטה. כן. אני ברור היה שבהרצאה פנים אל פנים היא שייכת לי. אבל בהרצאה כזאת, אם האוניברסיטה השקיעה בזה כסף, נתנה צלם, נתנה במאי, ותפאורה ומצלמות, לא כך ברור, ובחלק מהמקרים זה 50-50, או 40-60 לטובת האוניברסיטה, אבל בערך 50. גם זו סוגיה מאוד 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 קשה. עדיין נמצאת באיזשהו דיון, אבל אני רוצה להוסיף משפט שאני נורא חשוב לתת לו איזשהו משהו יותר שקשור להתנהלות ולרקע, כי הקורונה היא מלווה אותנו שנתיים, אבל כל נושא של OER, כל נושא של Open, הוא תהליך שמלווה אותנו עשרות שנים אחורה, וזה מגמה, ואני חושב שהקצה שלה היום זה המוקים ו-Open Access וכו', אבל OER הם נמצאים ברשת, והמון חומרים שעמנואל פה הזכיר, ויש המון חומרים פתוחים שעדיין אפשר להשתמש בהם, ולשלב אותם בלמידה עם העקרונות והזכויות וה-fair use וכו', אבל זה דברים שכדאי מאוד שהמוסדות יאמצו וישתמשו בהם. אנחנו הזכרנו קודם את הנושא של האפקט המצנן, או שזה מושג שהשכלה נגישה הכניסה, ובעצם אנשים מפחדים או חוששים לשלב את התכנים האלה בלמידה, כי אולי החוק כזה ואולי החוק כזה. אני חושב שאפשר להיות קצת יותר אמיצים, בהתאם לעקרונות, ויודעים מה עושים, ולשמור על הזכויות של אנשים, אבל לשלב יותר ויותר חומרים פתוחים. והמגמה של אופן היא בעולם, כי מדובר פה בכספים ציבוריים, שבסופו של דבר חוזרים לקהילה, וזה משהו שגם באירופה אנחנו רואים את זה, בכל הפרויקטים האירופאים שאנחנו שותפים, ואתם מכירים מהשותפות שלכם, אחד מהסעיפים זה שזה בסוף יהיה פתוח וניתן יהיה להשתמש בזה, אז אם הזהירות הנדרשת צריך להשתמש בחומרים הפתוחים וצריך להשתמש ב-OERים וצריך להשתמש במוקים בצורה זו או אחרת של שיתופי פעולה בין מוסדים, ולא, המטרה של הפגישה הזאת היא לא, או אחת המטרות היא באמת לאפשר את הפתרונות שכן לאפשר שימוש חוזר ושימוש בתכנים שכבר פותחו. יש לי עוד שאלה. אם עכשיו זה בדיוק בהמשך למה שקרן שאלה, אם מוסד, זאת אומרת אוניברסיטה או מכללה,
מפיקים את הקורס שלי, אבל אני המרצה. ומה צריך להיות כתוב על הקורס? למי שייכים זכויות יוצרים? החלטה בינך לבין הצעדה צריכה בזה לדבר עם, היוצ... עם, עם האנשי היוצרים המשפטיים של, של האוניברסיטה. כל אוניברסיטה תעשה להם משהו אחר. אין תשובה חד משמעית. אבל זה כן צריך, איפה זה צריך להיות כתוב? קודם כל זה הסכם בערך אוניברסיטה, אם זה שלך, של אוניברסיטה, או שזה 50-50, מחולק באיזושהי צורה, זה הדבר הראשון. ואם כן, אני הייתי רוצה לסיים את זה פשוט על העמוד הראשון. אם תסתכלי על העמוד הראשון של ההרצאה שלי, אין לי כוח לדבר אותם חדש, תראו שאני לבד כתבתי שההרצאה שלי חופשית לחלוטין. זה סיסי, ביי וגמרתי. אני מאפשר לכם לעשות בהרצאה שלי מה שאתם רוצים. אם הייתי יותר רלב, הייתי אומר, לא, זה קופירייט עם מנל גרינגלט, סלש מיטל. אבל אני לא עשיתי את זה. לכן המקום הנכון הוא כמו בספר, כמו שהקופירייט מופיע בעמוד השני, אחרי עמוד מספר 2, מופיע על פרוב הקופירייט, כן? או בסרטים, שאת רואה בסוף הסרט, בסרטים זה בסוף, סרטים נגמרים, למטה כתוב כל ההערות המשפטיות, שמים את זה בסוף או בהתחלה, אבל איך זה מתחלק בינך לבין האוניברסיטה? לא. כל אחד משהו אחר. ואיך, אוף, טוב, בסדר, שברכה לי השאלה. אני אולי רוצה להוסיף איזה מילה על העניין הזה. יש שלוש סוגיות שכרגע נמצאות סביב הנושא הזה. אחת, זה הפקה של הקורסים או ההסכמה הפנים מוסדית למי שייך התוכן, מה המשמעות של הקלטה של זומים היום, כמה זמן שומרים על הקורס המקוון הזה, דברים שלא היו רלוונטיים קודם, כי אז אם הקליטו במוסד, אז הקליטו משהו שהחליטו להקליט, וזו הייתה החלטה גורפת, אבל היום נכנסו, מקליטים כמעט את כל הקורסים, ויש פה איזושהי שאלה היום, מה עושים עם ההקלטות האלה אחרי סמסטר? וכל מוסד היום מתמודד עם זה, זה עדיין לא פתור לגמרי, ואני חושב שחלק מהמוסדות כבר הגיעו לאיזושהי הסכמה, חלק אחר נמצא עדיין בדיון, מה עושים עם התכנים האלה שהוקלטו. זו סוגיה אחת, ואז כאן נכנס גם מה שהצג. האם את, החומר שלך, שהוקלט במוסד שלך, הוא שייך למוסד, שייך לך, שייך למי שהקליט, שאלות פנימיות, שעדיין באיזשהו דיון, חלק מהמוסדות, כמו שאמרתי, כבר פתרו את זה, חלק עדיין לא. שאלה השנייה זה חומרי למידה פתוחים, שהם נמצאים ברשת, ובעצם אותם אנחנו רוצים איכשהו לשלב, בהתאם לעקרונות שמי שפיתח אותם ושם אותם ברשת, או מי שפיתח ומציע אותם לאחרים, בהתאם לכל העקרונות שעמנואל אמר, וזה סוג אחר של תכנים שאפשר להעשיר את הלמידה, לשלב במודל, לשלב בתכנים שלכם, בהתאם למה שנאמר, זה מקורות חיצוניים. והדבר השלישי זה מאמרים וכל נושא של open access שנכנס לי את זה. אלה שלושת הנושאים שאיכשהו נמצאים פה בדיון כזה או אחר, ולחלק יש פתרונות וחלק לא. בדיוק בהקשר הזה, זו הייתה לי שאלה שלפני זה שכחתי, שאם הקורס שלי הולך אחרי זה לאופן סורס, זאת אומרת לקמפוס למשל שלנו, אז האם צריך להיות כתוב עליו שהוא שייך, הזכויות יוצרים שייכים למכללה שלי או לי, או לא משנה איך שאני אחליט, זה צריך להיות כתוב שם? קרדיט זה תמיד, זה אחד הדברים הבסיסיים שבכל מצב צריך לתת אותו. קרדיט גם פותר הרבה בעיות. אני חושב שבאחד מהדברים שאנחנו דנו בו עם השכלה נגישה בפורום המשותף, זה שנותנים קרדיט פותר המון סוגיות. כי זה מראה על כוונות תיאורות, ובעצם אנחנו לא לוקחים וגוזלים מישהו, אלא אנחנו נתנו את הקרדיט המתאים, ואולי המודל העסקי לא היה מתאים, אבל בכל זאת הכוונה הייתה נכונה. אז קרדיט תמיד נכון. לא, אבל הכוונה היא שאם אני יצרתי את המוק, זה צריך, אבל זה עולה לאופן סורס, זה צריך להיות כתוב שם שאני יצרתי או המכללה שלי יצרה? לא, זה כתוב, חד משמעית כתוב. אני עבדתי קודם בשנקר ויצרתי קורס שקוראים זה Theory of Design, וזה הופיע תחת, באמת תחת הקמפוס, אבל היה כתוב מפורש שנקר באותיות גדולות, היה ברור של מי זה שייך, בוודאי, בוודאי. אוקיי, תודה רבה. טוב, סליחה, אפשר לקבל את ההצעה, אני פשוט צריך לעזוב, הרבה מעולה, אבל הבטחת שתשלח קישור בצ'אט. אני עושה שני דברים, אני כרגע מתקלט את זה בצ'אט, את האימייל שלי, מישהו ביקש,
ולאחר מכן אני אתקתק את ההרצאה, בסדר? נסתכל לקרחת. אני חושב שאולי גם אפשר לשים את זה באתר מיטל, ואז לשלוח לכולם את הקישור. סליחה, בעקבות השאלה פה על הפרטים שלך, אמנואל, אני אולי פספסתי את ההתחלה, האם אתה סיפרת על עצמך, כי ההרצאה ממש מצוינת, ואולי נשמח לפגוש אותך בפורומים אחרים גם כן. רוצה ביוגרפיה קצרה שלי, תודה. אז זהו, אני כתבתי בגוגל, אני קיבלתי טוב, ים, אבל רק בהקשר הזה של הזכויות יוצרים. תראי, אני שנים רבות עבדתי ב-IBM, ושנים, ותוך תקופה הזאת גם לימדתי בבר אילן. עזבתי את ה-IBM, הקמתי את המחלקה להנדסת תוכנה בשנקר, והייתי ראש המגמה עד 14 שנה בערך, משהו כזה. ואחר כך הייתי שם מרצה, ואחר כך פרשתי. אבל הניסיון שלי בלמידה מקוונת נובע מזה שהשנים רבות אני עבדתי גם עם אוניברסיטאות בחוץ לארץ. וכאן גם שם הפעולות האלה התקיימו, ולכן אני נושא, בנושא הזה של למידה מקוונת ובחלקו קופירייטס, למרות שאני לא משפטן שוב פעם, החכמים באמת יושבים בחיפה, אוקיי? באוניברסיטה. אני כבר עוסק חמש מעל 20 שנה, משהו כזה. זה בארבע משפטים, סיפור חיי. שלחתי לכם שני צ'אטים כרגע, אלו, כן, אחד מופיע הלינק אליי, ולשני שכתוב copy rights handouts, זה ההרצאה עצמה, בסדר? אנחנו מוזמנים להוריד אותה, ו... כפי שאמרתי, היא לעשות את האיסה בסייסה, אין שום בעיה. אז תודה רבה לך, רוני. תודה רבה לך. נתראות.